התכנסנו דברי התעוררות, דברי הספד, מילוי משפטו של נתן מישאל בן חיה סוליקה. כולנו ממש עדיין כואבים. באנו לשמוע דברי הספד, דברי נחמה. אנחנו נזמין את מורנו ורבנו, הרב נתן שמעון בר חיים, לשאת דברי הספד בכבוד. ברשות ידיד נפשי, מר דעתך הרב. דניאל. מר דניאל מאור, שליטה. ברשות הרבנים החשובים. קהל קדוש. כבר בלוויה הזכרתי את דברי הגמרא בברכות, אגרא דאספדא עילויא. רש"י במקום מסביר מה פירוש אגרא דאספדא, מה התועלת של הספד, ומה שאני אומר זה הקדמה לכל ההספדים שיבואו הערב. מה התועלת של הספד? רש"י מסביר שעל ידי ההספד מעוררים לבכי. זה נכון בשלושה ימים ראשונים שיש דין של בכי. אבל מה התועלת בהספדים שאומרים אחר כך? יש עוד שני פירושים. אגרא דאספדא, התועלת שבהספד, עילויא. יש מפרשים עילויא, סליחה, דילויא, כך כתוב, לדלות מהתכונות של הנפטר. אגרא דאספדא דילויא, לא לעורר את הקהל לבכי, אלא לדלות מהתכונות של הנפטר, זה פירוש אחד. יש עוד פירוש, אגרא דאספדא, מה התועלת בהספד? דילויא, שהציבור מתעורר, הציבור מתעורר. דולים משהו מהנפטר, ולוקחים את זה איתנו, אנחנו החיים שנשארנו פה. אתם יודעים, המדרש הראשון בפרשה, זה טוב שם משמן טוב ביום המוות מיום היוולדו. המדרש הראשון בפרשת ויקהל אומר המדרש משל, אנחנו היינו אומרים הפוך, ספינה יוצאת לדרך, אנשים רגילים, הם צריכים לדאוג מאוד, מי יודע מה יקרה איתם בחיים, בנסיעות שלה, בנסיעות שלה בים, כשהיא מגיעה למקום מבטחים, שמחה גדולה. אצל בני אדם, אנחנו ברוב טיפשותנו עושים הפוך. ילד נולד שמחים מאוד, כשהוא נפטר, אבלים. אבל שלמה המלך אמר שצריך להיות הפוך. כשילד נולד, שמחים על שם הציפיות. אבל לא יודעים מה יהיה איתו. יהיה צדיק, יהיה רשע, יהיה עדין, יהיה עציב, יהיה קשה. אבל ביום פטירתו אנחנו יכולים לסכם. אגיד לכם דבר נפלא בשם החתם סופר. החתם סופר אמר, כתוב, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו, נכון? כולם מכירים את המשנה והאבות. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד רודף. הכבוד רודף אחריו, ולשניהם אין כבוד. זה בורח מהכבוד, אין לו כבוד. זה רודף אחר הכבוד, גם כן אין לו כבוד. אמר החתם סופר, כל הבורח אחר הכבוד, הכבוד רודף אחריו, זה אם אדם בורח, ופתאום הוא נעצר, יום פטירתו. פתאום הכבוד תופס אותו. כל רודף אחר הכבוד, הכבוד תמיד רודף אחריו. כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. איזה כבוד היה לנתן בחייו, תראו איזה כבוד עשיתם לו. כי התכנסתם כולם לכבודו.
תילויה, ננסה ללמוד משהו מתכונותיו, שבימים שישבו שבעה, המשפחה שמעו דברים נפלאים שלא ידעו, כמובן שאחרים לא ידעו. הפסוק אומר, ויקל משה את כל הדעת בני ישראל, ויאמר עליהם את כל הדברים אשר ציווה, את הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. הביטוי ויקהל, שאוספים את כל עם ישראל, זה דבר נדיר מאוד בתורה. מאוד נדיר שמשה אוסף את כולם. את כל עם ישראל, גברים, נשים, בטף, כולם הוא אוסף. מה הוא בא להגיד להם? למה הוא מקהיל את כולם? את כולם הוא מקהיל. כל הראשונים פה אחד אומרים שהמטרה שהוא הקהיל את כולם, למה התאספו כולם, למה מתאספים כולם, זה בגלל שהפרשה הזאת, הפרשה הבאה, עוסקת במשכן. עדיין, מה זה כל כך חשוב לאסוף את כולם כדי להסביר גם את הילדים, את הנשים, את הטף, את הצעירים, הזקנים, לאסוף אותם, לספר להם שתי פרשיות איך המשכן בנוי. כל כלי המשכן, הם לא מהנדסים, הם לא מתכננים, הם לא מבצעים. למה הם צריכים להיות בזמן שמדברים על המשכן? יתרה מזאת, מיד בסמוך, ויקהל משה את כל הדעת בני ישראל ואומר עליהם, ששת ימים תעשה מלאכה ויום השביעית, ששמי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לה' כל עושה בו מלאכה יומת. ורק אחר כך מתחיל כל העניין של המשכן. אז בעצם נכנס פה פתאום העניין של שבת. שבת כבר שמענו במעמד הר סיני. איך נכנס פה העניין של שבת? רש"י וחז"ל אומרים, כדי ללמד שעבודת המשכן אסור לחלל שבת. אבל ברשותכם, ברשות המעמד הזה, אני רוצה לומר פירוש קצת אחר. לפי הפשט. לפי הפשט. הרי כבר היה לנו את המשכן בפרשת תרומה. ושם כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אומרים חז"ל, שכל אחד ואחד, מה זה בתוכם? בתוך כל אחד ואחד, אומרים חז"ל, משה רבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, איך אפשר? אתה תשכון בתוך המשכן? איך זה יכול להיות? כל היקום אתה שוכן, מה זה בתוך המשכן? איך זה שייך שתשרה שכינתו בתוך המשכן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אפילו אחד מישראל, אני שוכן בתוכו ושכנתי בתוכם, אפילו אחד מישראל אני שוכן בתוכו. פלא פלאים, אתם שומעים ידידיי? כל יהודי, כל יהודי בעולם הוא משכן. כל יהודי בעולם, להפך, המפרשים שואלים אם הקדוש ברוך הוא שוכן בלב של כל אחד ואחד, בשביל מה צריך משכן? אומר הגאון מווילנה שהקדוש ברוך הוא שוכן אצל כל אחד ואחד בלב, אבל כולם ביחד עושים, עושים משכן אחד גדול לכל האורות שבאים לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים למה? ויקהל משה את כל הדעת בני ישראל, את כולם הוא אוסף. את הילדים, את הנשים, את הזקנים, את הטף, את תלמידי החכמים, את עמי הארצות, את הסנדלרים, את הנפחים, את השואבי מים, שכל אחד צריך לדעת, כל יהודי צריך לדעת שהוא משכן, שיש בתוכו איזה ניצוץ מיוחד של הקדוש ברוך הוא שאין אצל השני. לא אוספים אותם בשביל ללמד אותם הנדסה, איך לבנות את המשכן. אמנם כן, המשכן זה עולם קטן, וגם, ויש בתוך המשכן, בכל חלק מהמשכן, יש חלק מהעולם, אבל למה אוספים את כולם? כי כל יהודי צריך לדעת, אני, יש בי משהו מיוחד.
המשכן שלי לא דומה למשכן של חברי. יכול להיות שלכן צמוד גם פרשת שבת. ידידיי, בספרי חסידות כתוב, שבת בזמנים, משכן במקומות, ישראל בעמים. מה הפירוש? מחפשים את הקדוש ברוך הוא. איפה הוא נמצא? איפה נמצא הקדוש ברוך הוא? אמרו גדולי החסידות, הקדוש ברוך הוא נמצא במקום שנותנים לו להיכנס, והם שומעים איפה נמצא הקדוש ברוך הוא. איפה הוא נמצא? ולא כל עולם כבודו, ויהודים מחפשים. איפה הוא נמצא? הקדוש ברוך הוא נמצא במקום שנותנים לו להיכנס. איפה פרשת שבת מוזכרת הרבה פעמים בתורה, אבל פה כתוב משהו מיוחד על השבת. כתוב יום השביעי יהיה קודש. זה מקום יחידי שכתוב השבת קודש. השבת היא מקרינה קודש. מה זה קודש? מה זה קודש? ישראל קדושים. ישראל, שבת, משכן, מקדש. מה הפירוש המילה קודש? מה זה קדושה? אני אספר לכם סיפור. מי שלא שמע את הסיפור, אני בטוח שהוא יחזור על הסיפור הזה. שמעתי, אתמול הייתה לוויה של אשתו של אחד מגדולי מחזירי בעלי תשובה, הרב ויינברג, ושמעתי בשמו, אם אתם יודעים, הייתה ישיבה אש התורה. הם היו עורכים, מישהו היה הולך לכותל ואוסף נשמות תורות שבאות מכל העולם, ומביא אותם לישיבה הזאת, והוא החזיר בתשובה המון יהודים. היה שם יהודי אחד שתפקידו היה לאסוף אנשים שהוא ראה שהם כאלה תרמילאים שהגיעו מכל העולם, ולקרב אותם, להביא אותם לשבת, לקרב אותם. יום אחד הוא מצא שם היה לכותל בחור עם שיער מגודל, מוזנח מאוד, הוא שאל אותו, אולי כדאי להזכיר גם את השם של יהודי, הוא היה הרב שוסטר שהיה הולך לשם, אוסף, שאל אותו, מה אתה עושה פה? אמר לו, רבי, אני בטיול בכל העולם, ופתאום נודע לי שאני גם יהודי, ואני מחפש. הוא שאל אותו, מה אתה מחפש? אמר לו, אני הסתובבתי בכל העולם ואני מחפש קדושה. קדושה. אז הוא אמר, שאל אותו, היית בטיבט, בהודו? הוא אמר, בטח, וייטנאם, יפן, בכל מקום הייתי, חיפשתי, לא מצאתי. בסוף שמעתי שאני יהודי, באתי גם לארץ ישראל לחפש קדושה. שואל אותו הרב, בצפת היית? הוא אומר, בטח. מצאת קדושה? הוא אומר, לא. במירון היית? כן. בירושלים היית? הוא אומר, אני עכשיו בירושלים. הסתובבת בתי מדרשות? הוא אמר לו, כן. מצאת קדושה? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, תשמע, אני משהו פה לא מסתדר לי. עכשיו אתה באת לכותל, הגעת, מצאת פה, מצאת קדושה בכותל? הוא אומר לו, לא, אני לא רואה. אני באתי לפה ואני לא רואה. אמר לו הרב, אני אשאל אותך עכשיו כמה שאלות, אבל אל תענה לי כמו יהודי בשאלה עד הסוף. בודו היית? כן. צפלונגי מצאת שם? הוא רוצה לשאול, הרב אמר אסור לשאול. מגמגם. בטיבט היית? כן. צפלונגי מצאת? מגמגם, הוא רוצה לשאול מה זה? הוא שואל אותו, באילת היית? הוא אומר לו, כן. צפלונגי מצאת, בסוף הוא התפצץ. אמר, הרב, תגיד לי מה זה צפלונגי. אז הוא אומר לו, זאת אומרת, אם אתה לא יודע מה זה צפלונגי, אז לא ידעת מה לחפש. חיפשת קדושה, ידעת מה זה קדושה? חיפשת קדושה בכל העולם, ידעת מה זה קדושה? והתורה מעידה, ישראל קדושים, בית המקדש קדוש, שבת קדושה. מה זה קדושה? אתם יודעים מה זה קדושה? מה פירוש המילה קדושה? פירוש המילה קדושה זה כמו שאדם מקדש אישה, מייחד אותה. קדושה
יש גם קדושה. הוא מייחד לזנות. מה זה קדושה? מי שמיוחד לרוחניות. מה זה ישראל קדושים? שכל יהודי, כל יהודי, יש בו איזו נקודה מיוחדת לרוחניות. מה זה שבת קדושה? שבת, שבת, מי שיש לו לב, מרגיש בשבת הקדושה. כולם יעידו על זה. באה שבת, באה לא רק מנוחה, באה גם קדושה. מספרים על הגר צדק של הגאון מווילנה, שעוד לפני שהתגייר היה לו נפש גדולה, הוא צעק, הוא צעק ברוסית, מה זה, מה זה שבת? אני מרגיש קדושה. וכן משה את כל הדת בני ישראל, תלמידי חכמים, גדולי תורה, מרביצי ישיבות, סנדלרים, נפחים, ילדים קטנים, כל יהודי צריך לדעת, כל יהודי צריך לדעת שיש לו משהו מיוחד של קדושה. נתן, משאין זכרונו לברכה, כתוב שהוא נמצא, כשמספידים אותו הוא נמצא. כך כתוב בחז"ל. מה התברר? מה התברר בשבעת ימי האבלות? התברר שהוא היה צנוע מאוד, כולם ידעו. אבל התברר שהיה בו איזו נקודה של קדושה מיוחדת, משיכה מיוחדת לרוחניות, שבאה לידי ביטוי בחסד אינסופי, בהארת פנים אינסופית. מי שפגש אותו, מי שפגש אותו, ראה בהארת פנים עצומה. אבות רבי נתן בפרק ב' כתוב ככה, אחד נותן לשני מלוא זהב, כסף ומלוא ביתו כסף וזהב, ולא מאיר לו פנים, כאילו לא נתן לו כלום. האיר לו פנים, נתן לו יותר מכל כסף וזהב. אומרים בשם הסבא ניקלב, שמי שהולך ברחוב ולא מחייך לחברו, הוא נקרא בור ברשות הרבים. הוא לא מחייך, אז הוא גורם לאחרים לא לחייך. ואם הוא לא מחייך לאשתו, הוא נקרא שור. כך אמר הסבא מכלב. אם הוא מחייך, הוא מאיר את העולם. אם הוא לא מחייך, הוא בור ברשות הרבים. אם הוא לא מחייך לאשתו, הוא שור. אתם שומעים, כולנו נשואים, אנחנו יודעים כמה זה רגיש. נתן, לימדת אותנו. נקודת הקדושה שלך, שזה התייחדות לרוחניות. במה ראינו מיוחד? לא היה לך כסף וזהב לחלק, לחלק, אבל לפי מה שכתוב באבות רבי נתן, היה לך משהו הרבה יותר גדול מזה. נתת לכולם הארת פנים, אכפתיות, רגש. זה הדבר שבו התייחדת. ואם באנו לכאן לדלות, אגד אספדה דילויה, רוצים לדלות משהו, ללמוד משהו לחיים שלנו. כולנו יכולים ללמוד מזה, ידידיי. נתן יכול להיות ראש ישיבה גדול, ובשמיים זה זכויות עצומות. ראש ישיבה גדול, וכל יהודי יש לו נקודה שהוא יכול, שהוא הנקודה המיוחדת שלו, ושכנתי בתוכם, לכל אחד יש איזו נקודה מיוחדת של קדושה, שהוא מתייחד בה. אני מסיים כבר. שלמה המלך לימד אותנו דברים גדולים. שלמה המלך אמר, מלווה השם חונן דל. אמר רבי פנחס, לולי מקרא, לולי שלמה המלך לא היינו מעיזים להגיד את זה. שלמה המלך אומר, מי שעושה משהו בשביל דל, דל זה לא מוכרח להיות אני, מישהו שצריך משהו.
מישהו שנותן משהו למישהו שצריך משהו, הוא מלווה את הקדוש ברוך הוא. למה הוא מלווה את הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, יש איש שאין לו כסף. בעצם הקדוש ברוך הוא צריך לפרנס אותו. אני צריך לפרנס אותו? הוא ילד של הקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא מפרנס אותו. אז אם אני מפרנס את העני, אני מלווה לקדוש ברוך הוא. כי בעצם זה תפקיד שלו. מלווה השם, חונן דל. אם רואים, יאיר השם פנה בניך, רואים בן אדם הולך ברחוב, הוא עצוב. בעצם, הקדוש ברוך הוא צריך להאיר לו פנים ולשמח אותו. תפקיד של הקדוש ברוך הוא. אם אני מאיר פנים לחבר שלי, אני מלווה לקדוש ברוך הוא. מלווה לקדוש ברוך הוא. ואומר רבי פנחס, אולי נקרא אומרו, איננו מעזים להגיד את זה. עבד לווה לאיש מלווה. הקדוש ברוך הוא עבד למי שירבה לו. נתן ללווה לקדוש ברוך הוא. הוא שימח כל כך הרבה יהודים. עבד לווה לאיש מלווה. נתן, אתה יכול לבוא בשמיים ולהגיד, ריבונו של עולם, אתה חייב לי. אתה חייב לשמח את אבא הגדול שלי. שיוכל להמשיך להעמיד תלמידים ולרומם את הקהילה המיוחדת הזאת. אתה חייב, נתן יכול לתבוע, הוא יכול לתבוע. ריבונו של עולם, אתה חייב לשמח את הבת שלי. שתגדל ותצמח, יהודיה עובדת השם. ריבונו של עולם, אתה חייב לשמח את האחים שלי, את האחיות שלי. את הגיסים שלי, את האחיינים שלי, את האחייניות שלי. אתה חייב לשמח את כל הציבור ואת עם ישראל שנמצא בצרה, כי יש לי תביעה גדולה. מלווה, עבד לווה לי, איש מלווה. מלווה השם, חונן דל. כמה יהודים שמח נתן בחיים שלו. וזו הייתה הנקודה המיוחדת של הקדושה שלו. והוא יעלה לשמיים ויבקש. בוודאי גם בזכות זה שאגרד אספיידה דילויה, שכל הציבור יתעורר להיות יותר טובים אחד על השני, להאיר פנים, לאישה, לילדים, לחברים. מי רוצה שהם יזכה, בגלל המוות לנצח ומרחם השם דיבר מה כל פנים ולמר אמן, המתנצל שאני לא יכול להישאר לאספיידים אחרים, כי אני מכיר שצריך להכין לשיעור אחר. זה הכבוד. מתכבדים להזמין את החתנה דבי נסיעה, הגיס של נתן, כל כך אהב אותו, הרב דגניה כהן בכבוד. לא רציתי ממש לדבר, יהיה לי קשה. עד שיגיעו רבנים. קודם כל אני רציתי להודות בשם מורנו ורבינו, בשם הבנים, בשם הבנות, בשם כל המשפחה, על כל הקהילה הקדושה, כל התלמידים של הרב, על כל
לכל התלמידים של הבן ויוסף, תלמידים של רבי אברהם, הקהילה הקדושה של רבי רפאל, שכולם באו לנחם, באו לתמוך, תחו, עמלו, יגעו, באו מרחוק. באמת, כזה יפה לראות עם קדוש שיודע להיות פה בזמנים הקשים. ובאמת, עשית עבודה נפלאה, כי לא היה קל בכלל, לא היה קל בכלל. וכל אחד ממש נתן מכל מה שהוא יכל, בין אלה שהגיעו עם ידיים מלאות, בין אלה שהגיעו עם הלב מלא. ושמענו כאלה סיפורים נפלאים, וראינו כל כך אלפי אנשים, ממש והיה דקה מנוחה, וזה טוב. זה טוב שלא היה מנוחה, כי היה צריך לשמוע, היה צריך להתעודד. אבל בין כל האנשים האלה, ראינו אנשים ש... אני שואל את הרב, אני שואל את אברהם, את יוסף, את רב... אנשים שלא מכירים, מי זה? לא אחד, לא שתיים, מאות. לא מכירים. אנשים חשובים, יהודים פשוטים, יתומים, גלמודים, זקנים. מי אלה? מי האנשים האלה? ואז פתאום אנחנו מגלים כמה אנשים נתן הכיר. ולא סתם אנשים, נתן לא התקרב לאנשים המכובדים. הוא התקרב לאנשים המסכנים, הוא תמך בהם. תמיכה, כשאני אומר תמיכה, אני לא חושד בנתן שהיה עשיר. היה לו עשירות אחרת. היה לו לב ענק. הוא ידע לתמוך באנשים שצריכים תמיכה. והוא אהב לתמוך בהם. כמה הוא דיבר על ליבם. אנשים מסופרים, אנשים מסכנים לבד. הוא בא כל ערב שבת, מביא כמה עוגיות, שותה קפה, משמח אותם. אישה אחת מספרת שהיה לה קשה עם הילדים המתבגרים שלה. הם לא רוצים לקום בבוקר. היא אמרה שנתן יום יום מגיע, דופק בדלת, הולך, נכנס לחדר שלהם, מדבר איתם, מאיר אותם, והולך איתם לתפילה. מי היה עושה כזה דבר? יש לך זמן לכולם, נתן לו זמן לכולם. כמה זמן היה לו? זה נראה שיותר מ-24 שעות ביום. כל כך הרבה אנשים תמך. יש אחד שסיפר כמה צרות יש לו. הוא אמר, חפרתי בראש של נתן כל יום אותו סיפור. ונתן כל יום שומע ומעודד. ולא סתם שומע, נתן. הוא היה כמו הצדיקים שהוא שומע צרה של אחר, הוא באמת לוקח את זה לעצמו, בלב שלו. אתה יודע, הלב שלו הפסיק, אני שואל למה. יותר מדי צרות של אנשים הוא לקח. כאילו הוא לא היה לו, של אחרים, כל הצרות של כולם. ואתה מחייך להם, עוזר להם, מדבר איתם, כולם אוהבים. כל אחד אומר לי, אני החבר הכי טוב של נתן. אני החבר הכי טוב של נתן. כל אחד אומר את זה, אני לא יודע, אני חבר הכי טוב יש לי אחד, שתיים, אולי שלוש. כולם פה חברים הכי טובים של נתן, לא מבין מה זה יכול להיות. איך יכול להיות? המשנה בפרקי אבות
רבי יוחנן זכאי, היו לו תלמידים, הוא שאל אותם, תצאו וראו, איזה דבר טוב. להידבק בו. וכל תלמיד הוא אומר, עין טובה, חבר טוב. רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב. אומר רבי יוחנן, רואה אני דבריכם מתוך דבריו של רבי אלעזר בן ערך. כי מתוך דבריו דבריכם, לב טוב, זה הדבר הכי גדול שיכול להיות. ככה אומר רבי יוחנן בן זכאי, נתן, הלב טוב שלך היה. היה לך לב טוב, אז היה לך הכל. עוד לא מזמן אחותך, אשתי יקרה שתיבדל לחיים טובים, היא סיפרה כשהיית קטן, הרביצו לך, ברחוב הרביצו לך. והאחים באו, רצו לגונן עליך, אמרו מי הרביץ לך? אנחנו נרביץ לו. הילד קטן, אומר לו לא, זה בסדר. תגיד. וכשהוא ראה שהולכים להרביץ לו, התחיל לבכות. אל תרביצו לו. אל תעשו רע לאף אחד. זה נתן. מאיזשהו ילד קטן. לא יודע לעשות רע לאף אחד. רק לעזור. רק לתמוך. רק לחייך. כמה אהבו, כמה אהבו אותו. עכשיו, מה, השארת אותנו לבד? את אבא שלך. אבא שלך שכל כך אהב אותך. לפני שבועיים, אבא שלך היה אצלנו שבת. אמרתי, אני אעשה משהו טוב, אני אזמין את נתן גם כן. כשאמרתי לרב, נתן מגיע, ראיתי בעיניים של הרב, איך הוא שמח, נתן מגיע. ואחרי שעתיים, אני מדבר עם נתן, הוא איפה אתה? הוא אומר, תשמע, אני לא מרגיש כל כך טוב. וזה לא מתאים לנתן להגיד, גם כשלא מרגיש טוב, הוא לא אומר. חשדתי פה. אמרתי, תשמע, אבא שלך, הוא שמע שאתה מגיע, הוא מאוד שמח. אני לא רוצה שתרזב אותו. אמר ככה אני בא. ולא ידעתי כמה המצב, כמה היה כואב לו, באמת. והוא הגיע. והיה שבת כל כך נפלאה. כל פעם שהיינו איתו זה היה נפלא. כל פעם. צריך לנחם את הרב. מה נאמר? גמרא בברכות, רב הונא מביא פסוק בישעיה. כל מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, מדכאו בייסורים. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך הרב. ואם הוא מקבל אותם באהבה ייסורים האלה, אז יזכה לראות זרע, יאריך ימים, ותלמודו יתקיים בידו. וכמה העידו וכמה ראו איך הרב קיבל את זה באהבה. אמר זה כואב. אבל אם השם רוצה את זה, אני מקבל. השם יודע מה הוא עושה. חפץ חיים מביא בשם המגיד מבילנה, המגיד בשערי מבילנה, להבין האיסורים האלה, איך אפשר לסבול אותם. הוא מספר על אדם אחד שקיבל מאסר, זה מקום כדי לטפל בו, והוא יצטרך לשלם כל שנה 300 דינרים. וכך היה במשך שנים, עד שפעם אחת השר היה צריך לסור רחוק ומילה מישהו אחר. המישהו אחר הזה היה רע לב, וכשהגיע יהודי לשלם אמר לו, מהיום זה כבר לא 300, זה 500 דינרים. וכשהגיעה השנה,
היה לו חסר 20 דינרים. 480 הביא, לא 500. אמר לו, על כל דינר שחסר, תקבל מכה. 20 מכות. ונתנו לו 20 מכות. חזר הביתה חבול. מלא צעם. כשהוא שמע שהשר מגיע, הלך אליו, הביא לו מתנה וסיפר לו מה קרה. השר מאוד כעס ואמר לו, על כל מכה שקיבלת, על כל מכה שקיבלת, תקבל 100 דינרים. 100 דינרים זה אומר שתקבל 2,000 דינרים. אומר, הארמון שיש לשר, לאיש הזה, שנתן לך מכות, הוא שווה 4,000 דינרים. הנה עכשיו כך חצי שלך. והלך הביתה. אשתו רואה אותו. פנים נפולות, לא היה טוב. אז הוא אומר, מה קרה? אז הוא אומר לה, מה שקרה. אז הוא אומר, אז למה אתה עצוב? קיבלת עכשיו חצי ארמון. הוא אומר, כן, חבל לא קיבלתי 40 מכות. הייתי מקבל את כל הארמון הזה. זה למפרע. אחר כך, כשבאים הצדיקים למעלה, רואים כמה וכמה אלו שכבר צדיקים, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת להם את הכי טוב למעלה. לכן אני אסיים עם סיפור שקרה בתוניס, עם הגאון החידה. הגאון החידה, במסעיו, כשהוא היה צריך לאסוף כסף לעניי ירושלים, לאברכים של ירושלים. אז הוא הגיע לטוניס גם כן. והיה שם תמיד חכם, ירא שמיים גדול, צדיק, שהיה מדוכא בייסורים, ממש סבל, חיים קשים. וכשהוא שמע שהחידה מגיע, אמר, הנה זה הזמן, אני הולך אליו. אני הולך אליו וקש ממנו שיתפלל בשבילי. והנה כשהגיע החידה, הלך לבית הכנסת, הבית הכנסת היום מלא מפה לפה, לא היה מקום לזוז. לא היה אפשרי להיכנס, אז הוא חיכה בחוץ. הוא ישב שם והוא נרדם. כשהוא נרדם הוא חולם חלום. הוא רואה שהוא עולה למעלה אחרי 120, והוא רואה שדנים אותו. ומתחילים לשים את העבירות שלו בצד אחד, על המשקל. לאט לאט המשקל יורד למטה, למטה, ממש חזק מאוד. מה עכשיו? עכשיו נשים את המצוות. שמים את המצוות. אחד, עוד אחד. והתפילות, והמעשים טובים, והלימוד תורה. והנה זה עולה, זה עולה. אבל לא מספיק. לא מספיק. אמרו, זהו. זה יש לו יותר מדי חובות לעומת הזכויות. עד שמלאך אחד אומר, רגע, רגע. היהודי הזה קיבל איסורים. האיסורים האלה שווים הרבה. באמת, מביאים את האיסורים, חבילות כבדות מאוד, שמים פאק, אחד, מתחיל לזוז. עוד אחד, זז. עוד אחד, הנה, מתחיל להשתוות, כמעט, כמעט. ואז אומרים, יש עוד? לא, מחפשים, אין עוד איסורים. אין עוד. ואז הוא צועק, עוד אחד, עוד אחד, עוד איסורים. והוא מתעורר. הוא מתעורר. הוא ראה עוד קצת, וזהו, היה זכאי. ואז איך שהוא צעק, הוא שומע רבי חנניה בן הקשר, הוא רואה קדיש, והחידה סיים את התפילה, והוא מתקרב לאב הזה. הוא אומר, שמעתי שחיפשת אותי. חיפשת אותי? הוא לא אומר, לא חיפשתי אותך. לא חיפשתי אותך, טוב לי. טוב לי ככה, רק תתפלל שאני אזכה לחיי העולם הבא. אנחנו, במילים האלה, אנחנו רוצים לתמוך בדיעבד. כן, איסורים זה לא קל. אבל אם כבר זה הגיע, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוחות למורנו ורבינו באמת, לקבל את כל האיסורים האלה באהבה. ואנחנו כל כך יודעים שאנחנו צריכים תמיכה ממנו. הוא תומך, כולם הולכים לנחם אותו והוא מנחם את האחרים.
הקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, שמחה, נחת מכל יוצאי חלציו, ויזכה לראות זרע, יאריך ימים, ובאמת, כמו שכתוב, שתלמוד יתקיים בידו, כמו שאנחנו יודעים, שימשיך ככה להדריך ולאמן כמי רצון. אנחנו מזמינים אחד החברים של נתן, אחד עוד. ערב טוב לכל הקהל הקדוש הזה. פשוט מתרגש, זה ממש, באמת, אני בהלם, בהלם, ממש בהלם, כמו כולם, מי שפוגש אותי בכל מקום, מישהו נפטר, חברנו היקר, המאיר פנים שלנו, נתן, מישאל, בן סוליקה, צדיקה. אני לא רוצה גם להאריך הרבה, כי אני גם לא רוצה, אני לא מרגיש שאני הכי ראוי לדבר על נתן. נתן זה ממש נשמה, תשמעו, חברים יקרים, אני רועד, כי נתן זה נשמה שפשוט דאגה לכולם. אני הבאתי את נתן בציון, אני ורבי עקיבא ורבי שלומי סלם, שלושתנו היינו צמודים לרבי נתן בציון. ואני זוכר מנתן דברים שאני ממש מתרגש להגיד את זה, איך הוא שמר על הציון של מרן. רק מישהו היה עושה משהו, רק הוא היה טוב, לא ניגוע במרן, ואין לי בכלל ספק, חברים יקרים, שנתן היקר שלנו, בעזרת השם, מרן פאר הדור, שר התורה עובד יוסף בן גורג'יה, מקבל אותו שם בשמיים. אני אומר לכם, בחיבוק הזה גדול, הוא פשוט מסר את עצמו לציון של מרן עובד יוסף פאר הדור, שר התורה. ואני אומר עוד סיפור קטן, אני לא אעריך אתכם. פגשתי גם השבוע בחור יקר שממש חיבק אותי ובחר, ואני אמרתי לו, תגיד לי מחילה, אני רוצה לשאול שאלה. למה נתן ממש עבד שם 10 שנים, שירת לציון, 9-10 שנים, למה עוד למעשה הוא לא נקבר לאט מרם? אז מה הוא ענה לי הצדיק הזה? אמר לי, אתה יודע מה, דיור, אני רוצה להגיד לך משהו, שאלת הכי יפה. אמרתי לו, מה זה הכי יפה? הוא אומר לי שנתן, דיברו על זה לפני כמה זמן, שאם יקרה משהו, אז נתן רוצה את המקום הכי נמוך, הכי נמוך. הוא ביקש לקבר במקום הכי נמוך. אני שמעתי את זה השבוע, בהר המנוחות, בחידה הקדוש בחוץ. בחוץ צדיק סיפר לי, והוא בחר, חיבק אותי לפני לבכות. שנתן היה מאוד פשוט, גם בקבורה שלו, אחרי 120, שאם זה יקרה, הוא רוצה לקבר במקום הכי נמוך. אז אני אומר באמת, אני לא רוצה להאריך, ואני לא הכי ראוי לדבר על נתן, כי נתן זה צינור, זה שליח נאמן, זה בן אדם שערך שיחות גדולות. הוא דיבר עם אנשים שם, הוא עזר לאנשים שבורים שבאו לשם, שבורים, בוכים. הוא ישב איתם, דיבר איתם, בכה איתם, גם איתי. ואני אגיד עוד משהו קטן, גם כמה הוא רצה שאני אהיה חתן, אני זוכר, נתן, ליאור, מה קורה איתך? מה עם שלומי? מה עם הנתקה? מה עם זאתי? מה עם... נו, תתחתן, רוצים לאכול אותו. כמה הוא דאג לי, ליאור, תתחתן, אתה בסדר, ליאור צריך משהו, ליאור. תשמעו, זה נשמה שיורדת. אני לא יודע אם תראית לעולם, אין, זה נשמה גבוהה כזאת טובה. ואני רוצה להגיד עוד דבר, שבאמת יהיה זכרו ברוך, ושהמשפחה היקרה לא תדע אוצר, ובעזרת השם אנחנו נעשה הכל להנציח את שמו של נתן בן סודיקה הצדיק. הוא באמת היה צדיק, ואני מסכים לעצמי להגיד צדיק, כי הוא באמת היה צדיק. הוא היה נקי, הוא היה נפתן. ממש אדם, אין לי מילים בפה, ממש אין לי מילים בפה. אני אומר, קורא לחברים, לדבר בטלפון עם חברים. אנשים לא מאמינים, דיור, אני לא מאמין שהוא נפטר, בחינם. אני לא מאמין שהוא נפטר, אנשים. אני רוצה לומר לו שלומי, אני גם לא מאמין שהוא נפטר, לא מאמין, נתן ידע לפה. נתן לא הלך שום מקום, זה משהו גבוה, גבוה. ובעזרת השם, דווקא מההסתלקותו של נתן, שלנו הצדיק והיקר, אנחנו נתחזק כולנו, נתחזק. כולם יקחו עליהם משהו לעם ישראל, בעזרת השם, לגאולה, בעזרת השם. ואני מאחל לכולם הרבה נחת, חיים טובים, בעזרת השם.
ובאמת, יהי זכרו ברוך. תודה לכולם. תודה לכולם. אוהב את נתן מאוד. נתן זה הלב שלי, הלב, הלב. הוא לא עושה חיות בחתונה שלי, הוא רצה שאני אתחתן, ליאור, תתחתן. די, אתה גם גודל, ליאור, כמה ליאור. תודה נתן, תודה. היית חבר יקר, אוהבים אותך, ולא מאמינים שאתה לא איתנו. אתה איתנו תמיד, אבל לא מאמינים שאתה מהעולם. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לכולם, אתם אוכלים פי עליון. תודה רבה. מזמינים את הרב משה בוסו. תודה. פשוט אמר את ההצעה ולנוח למשפחה יקרה, מורה ואבותיי. נהג תודי בגנון, עוד בגנים, ללכות בשנים. ממש מרגישים איך הוא לקח את השושנה היקרה הזאת כל כך. אנחנו גם קרובי משפחה, גם בדיוק בתקופה האחרונה זכה לשמש את מור אבי, הרי מקברה את משכבו ממש בימים האחרונים, ומיד אחרי זה, אחרי הצבעה, עלה בסערה השמיימה. אנשי חסד נאספו, אחרי אבת חתים מן הארץ, אנשי חסד נאספו ממש. איש חסד כזה, כביכול מלווה אותו גם בעולמות העליונים. מעניין שאימא שלו הצדקת, לפני שנפטרה, היא דאגה במיוחד עליו, היא דיברה עליו, היא חווה את הבבא סאלי שבא אליו בחלום, את המסר שהעבירה לדאוג במיוחד. אפילו שהוא הגדול הבכור, הוא בדרך כלל מוביל, לא היה צריך כנראה דאגה מיוחדת. הורים באמת, את המסלול שעבר בחיים. מורי ורבותיי, העיקר מה שהזכירו קודם, הגרד אשפזד, עלולי לדלות, זה לקחת איתנו דברים, זה גדולים לעצמנו וגדולים למנוח, כי כמה שגדולים לעצמנו, זה עושה עילוי נשמה למנוח. ואני רוצה להגיד לכם בקשר להארת הפנים הזאת, והחסד והנתינה, קודם כל השם שלו, נתן, הוא נתן, כל החיים שלו רק נתן, דאג לתת. וכמו שהמילה הזאת מדברת בעד עצמה, שאת המילה נתן אפשר לקרוא את זה ישר והפוך. גם בפרשת כי תישא בדיוק שהוא נפטר, ונתנו גם אפשר לקרוא ישר והפוך, אתה נותן, אתה מקבל. כמה שאתה נותן, אתה מקבל, זה הדדי. ונוח מצא חן בעיני השם. איך נוח מצא חן בעיני השם? זה מעניין. מי לא רוצה למצוא חן בעיני השם? זה רמוז בפסוק עצמו. חוץ משפט ובהמשך, נוח מצדיק תמיד מה היה בתורותיו, וזה לא במידת נוח. אבל בפסוק עצמו זה רמוז. והרמז הזה מוזכר גם בזוהר הקדוש. כי נוח וחן זה אותם אותיות. איך הוא מצא חן? כי הוא נוח עם הבריאות. מי שנוח עם הבריאות, אז רוח הבריאות הוא חיימנו. ומי שרוח הבריאות הוא חיימנו, רוח המקום הוא חיימנו. כמו שהזכירו גם כן, כשנשמה עולה לשמל בפלטים של מעלה, כתוב בחדה כזו, הוא שולח מלאכים לעולם הזה, לראות מה הבריאות אומרות עליו. רואים שמה שהבריאות אומרות עליו, זה קובע בשמיים, מורי ורבותיי. את זה, את הארת הפנים, להיות נוח, להיות נעים בבריות, שזה קידוש השם שאין כמוהו, זה המצווה הכי גדולה. חז"ל אמרו, ויתר את חובה לעבודה זרה, על גילוי עריות ועל שליחות דמית, ולא ויתר על חילול השם. והרבה חילול כפרה, חילול השם, זה הכי קשה, שגם מיתה, אם יעשה תשובה, אולי מכפרת. אבל אם עושים קידוש השם, כך גילוי עריות רבנו יונה. כדרך משובתו, כך תשובתו. אם אדם יקדש עם שמיים, זה מכפר על חילול השם, וזה גם המצווה הכי גדולה שיכולה להיות. מי שרוח הבריות מחי ממנו, מי שמשא ומתן לו ביושר עם הבריות, ידברו בנחת עם הבריות, מה הבריות אומרות עליו? השם
שיוליד אותו, על שם מי שלימדו תורה, הלוואי וגם הילדים שלימדו אותו. אז זה קידוש השם, זה מי שאומרים דמות כזאת, כל אחד צריך לאמץ הנהגה כזאת, להאיר פנים לכל אדם, ושל קדש שמיים בהתנהגות, וזה המצווה הכי גדולה שיכולה להיות. אני רוצה להגיד לכם משהו. היד של הארת פנים, מדברים על זה כאילו שזה מידה טובה, עדיין שזה מידה טובה. זה משנה את כל החיים, אדם שמאיר פנים. אבל זה גם מצוות עשה, אפשר לומר, אדם שלא מאיר פנים, זה לאו דאורייתא. לאו דאורייתא, איזה לאו? איפה כתוב בתורה? כתוב, לא תונו איש את עמיתו, זה הונאת ממון. שתי פסוקים אחת, אל תונו איש את אחיו. אז מה זאת אומרת? התורה לא חוזרת סתם, חז"ל למדו מזה, מתחיל כבר נמצא דף נ"ט, שעל הונאת דברים הכתוב מדבר. מה זה הונאת דברים? לגרום צער לשני בדיבורים, מילה לו במקום, גרמת צער לשני, עברת, חס ושלום, על איסור לאו דאורייתא של הונאת דברים. ואומר, ספר יראים, שלא רק דיבורים לא טובים, גם פנים זועפות, פנים חמוצות, גורם צער לשני, גם זה בכלל עונה הדברים. כמו לשון הרע, אפשר גם בדיבור, בכתב וגם ברמזים, זה אותו דבר, זה שפה וזה שפה. אותו דבר, פנים חמוצות, שהזכירו שזה רב ישראל דנד אומר שזה בור ברשות הרבים, זה גם לאו דאורייתא. ולעומת זה, פנים מאירות, משנה את כל הפנים. כך כותב התומר דבורה, יש לו אחרי י"ג מידות בפרק הראשון, כן, מי אל כמוך, צריכים להידמות לבורא עולם. מביא פרק שני שמונה הנהגות של ענווה כנגד תווי הפנים של האדם, של ענווה, כי הגאווה והענווה בא לידי ביטוי בפנים. אדם שהוא גאוותן מרים ראש, אדם מוריד ראש. אז הנהגה שביעית הוא יישמע שאדם צריך להאיר פנים תמיד לכל אדם, ויקבל כל אדם בסבר פנים יפות. הנהגה שביעית בתוך השמונה נהגות. שכן מתאינו בהנהגת הקטע העליון, בואו פנים אל החיים, ולא יראו בפנים שלו שום עודם, שום דין, שום כעס. וכמו שאומר חברות הלבבות, החצי את לא בלבו וצהלתו על פניו. ייקח איתנו את ההנהגה הזאת, אני מציע עוד דבר, הנהגה כללית, לכל אדם, בשביל המנוח הזה, או בשביל כל אחד שרוצים לעשות משהו במשפטו, הנהגה טובה, תמיד להגיד לפני הברכה, לעילוי נשמת פלוני בן פלוני. לא רק כי הדיבור הזה מועיל, אלא זה מועיל לעילוי נשמה, זה מועיל לעורר את המחשבה ואת הכוונה בברכה, שלא יזרוק את הברכה סתם ככה. הרצון שנאמת בעצמנו את הארת הפנים הזאת, לקדש שם שמיים בהתנהגות שלנו, כך נקרא לדקות את הרבים. וזה דרך אגב גם משנה את כל החיים. אדם שמאמת הנהגה כזאת, משנה את כל החיים שלו. הוא נהיה בן אדם אחר, זה מעלה מדרגה לכל החיים. וגם מקדש שם שמיים, מברך בכוונות את הברכות, נזכה בארץ השם, לראות בקרוב, בנחמת ציון ירושלים, בגאולה שלמה, וכן יהיה רצון ולמעלה מהם. הבן דוד של המנוח, הרב יעקב חררת החלודי. כל כך קשה לעמוד פה הערב ברשות מור דודי, אמר עליה את המשפחה היקרה, קהל קדוש, פשוט מור אבא, שיחיה. מאז שנפטר נתן, ראשי עליי סחרחר. הכרתי אותו מילדותו ממש ממש, קטנות.
הטוב לב שלו, אין לתאר ואין לשער. כמה רוחב לב היה לו. אני אגיד משהו קצר בפרשה. הקדוש ברוך הוא ייעד את בצלאל בן אורי בן חור לבנות את המשכן. בצלאל, לפי דברי רבותינו, היה צעיר מאוד, ילד ממש. והוא צריך להקים ולבנות את המשכן. כל כך הרבה פרטים מורכבים, דקים שבדקים. כל כך הרבה כלים. גם האומן הגדול ביותר לא יכול להגיע לאומנות בכל דבר ודבר, בתביעה, במלאכת מחשבת, בצורפות, במעשה סריגה, באורות, בתכנון, בהנדסה, ולתאם את הכל, שהכל יהיה תואם. ילד בן 12 יכול לעשות כזה דבר? איך הוא הגיע לזה מצד שכל? אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ר בקדושת לוי, ידוע מה שאמר הבעל שם טוב הקדוש על הפסוק השם צילך על יד ימינך. כפי שיש צל לאדם, אדם מזיז את ידו, בצל גם רואה את דמותו ויד זזה. מזיז את רגלו, הצל מראה לו דמות רגל שזזה. והשם זה מידה כנגד מידה. מה שאדם עושה, כשם שאתה עובר עם מי, כך אני עובר עמך. אבל אומר רבי לוי יצחק ברדיצ'ב שיש גם את הכיוון ההפוך. לא רק השם צילך על יד ימינך. בצלאל נאמר עליו, בצלאל היית. בצלאל שם עצמו, התחבר כל כך לקדוש ברוך הוא, עד שמתוך החיבור הזה הוא הבין מה השם יתברך רצה. וככה היה לו כוח לעסוק במתווה, בזהב, בתכלת, באגמן, בכל דבר. הוא ראה ציור לפניו, אז הוא עשה אותו. הגיע אליו האור מלמעלה למטה, הוא לא היה צריך ליצור אותו מלמטה למעלה. נתן בן דודי היה ילד תם, אבל הוא היה גאון בשני דברים. אנחנו לומדים פרטים בתורה. נתן נתפס לכלל, לכלל שעל ידו הוא השיג גם את הפרטים ופרטי הפרטים. הוא התחבר כל כך לשם יתברך, שעל ידי זה כל הפרטים היו ברורים לו. החיבור שלו עם השם לא היה מזויף, לא היה למראית עין. היה טהור, היה נקי. וכל כלל שהתחזק אצלו בעבודת השם, הוא עשה מזה כלל גדול לחיים. ולכן בכל מקום הוא ידע בדיוק את הדקויות, הוא ידע איך להתנהל. והדבר השני שהיה לו, יש היום הרבה תלמידי חכמים בדור שלנו, הרבה יודעי תורה, אבל נתן היה גאון במידות, גאון. כשאני חושב על נתן, עולה לי דברי רבנו אחרות הלבבות בשער הפרישות, פרק ד', אני רק אגיד כמה דברים בשער הפרישות, ותראו איך זה היה תורם את נתן. הפרוש צהלתו בפניו ואבלו בליבו. אני לא מכיר הרבה אנשים שסבלו, עברו סבל בחיים כמו נתן. אני לא מכיר הרבה אנשים כאלה, ואני עוסק בצורכי ציבור הרבה שנים. לא ראיתי אדם, לא ראיתי הרבה אנשים בעלי ייסורים
שהתייסרו כל כך כמו נתן. אמו אמרה לי, היא בן 17, שלוש שבועות לפני שהיא נפטרה, אמרה לי, אני לה כמין ראייה ככה, אמרה לי, נתן, יעבור הרבה דברים קשים בחיים. ותמיד היה צהלתו בפניו, אף פעם לא ראית אותו, לא מתמרמר ולא בוכה. היא ליבו רחב מאוד ונחשו שפלה מאוד. איננו נותר ולא חומד ולא מספר בגנות. מעולם לא שמעת עליו גנות, על שום אדם, לא מדבר מאדם. מואז בגדולה ושונא השררה, היה מיושב, זכרן, מודה רב בושת, מעט נזק. אם משחק לא ירבה ואם יכעס, גם כשכועס, לא מתקצף. שחקו רווח שפתיים ושאלתו ללמוד. לא ימהר ולא יסתכל, גם כשהיה נחלק בדעה, לא מסכים איתך, המחלוקת היא תונאה. התשובה שהוא משיב לך נכבדת. גם אם הוא כועס, הוא נשאר צדיק. חומר אם יבוקש. ידידותו זכה, איסורו, הקשר שיש לו חזק ובריתו נאמנה. רוצה בדין הבורא, מושל ביצרו ולא ידבר עתק על מי שיזיקהו. לא יתעסק במה שלא יועילהו, לא יתנקם לעד ולא יזכור לאדם רע. מסרו קל, אולי מטריח על הבריות. ועזרתו, או עזרתו כמה הייתה רבה. הודעתו רבה בעת הרעה, וסבלו ארוך בעת הנזק, גם כשסבל, היה לו סבלנות, הוא לא צעק, לא הטיח דברים כלפי מעלה. אם ישאלו ממנו ייתן, ואם יחמסו אותו, ימחול, אם ימנעו ממנו, יתנדב, ואם ירחיקו, יקרב. רך מחמאה ומתוק מדבש. מצווה על האמת, דובר צדק. עוזב מאוויו ומצפה ליומו, נתן ציפה ליומו. החסד של אמת שלו, הזכיר לו כל יום איפה הוא נמצא. אומר ועושה, חכם, זריז, נפשו יקרה ובריאתו נאה. לא מגלה סוד, צרותיו רבות ותלונתו מעוטה. כשיראה טוב, זה היה כל כך אצל נתן. יזכרנו, ואם יראה רע, יחסנו. רצוי בזך, חברתו שמחה. על חכתו הנחה. אנחנו כולנו דואבים, כולנו עצובים. הוא נגע כל כך בכולם, הוא נגע כל כך בתמימות שלו, בטהרת הלב, בפשיטות, באהבה. הוא התקשר לכל בן דוד, לכולם, בכל מקום שהיה צריך אותו, הוא היה שם. הכל בנועם, בכן. כי הילד קטן, הייתי אצל הדודים הרבה, אצל דוד דניאל ואצל דודה סולון, זיכרונה לברכה, דודה סוליקה. איזה בית גדול גדל בו נתן. אני תמיד הייתי אומר, גם כשהייתי ילד כבר, שאצל דוד ודודה, גם אם הייתי חודשיים בבית, גם אחרי חודשיים זו הייתה אותה התלהבות ממני, כאילו זה היום הראשון שהגעתי. ונתן, הייתי הולך איתו, היינו ילדים, הייתי גדול ממנו, כמו אח. היה מקבל מכות, הוא לא ידע להחזיר. אף פעם לא ידע להחזיר. היה יושב, נותנים לו מכה, הוא לא יודע להזיז את הידיים. לא יודע. היה מגיע עם שריטות. אתם לא יודעת, מי עשה לך את זה? מה לא משנה, עשו לי. מי זה? אתה רוצה שאני אבוא איתך? לא. הוא לא ידע, משום שכל מהותו הייתה רק טוב לב.
טוב לב אינסופי. כמה כאב גדול, פגשתי אחת מהבנות דודות אחרי הלוויה. היא אמרה לי, אני אבלה, אני גם, אני מתבייש, אני לא יכול לגשת את שימה, אבל אני מרגישה אותה אבלות, וכולנו מרגישים את זה. הרופא לשבור לב, הוא מחבש לעצב אותם, ירפא מחורבנו, ירפא את כאבו של האבא הגדול, ירפא את כאבם של האחים, של האחיות, של ביתו היקרה. ייתן לנו כוח להמשיך, להתחזק בבין אדם לחברו. אנחנו מחפשים הרבה חיזוקים, רוצים להתחזק בשמירת שבת, בהדלקת נרות לפני הזמן, בדקדוקי הלכה. אבל הרבה פעמים אנחנו שוכחים את העיקר שהכל תלוי בו, בין אדם לחברו, מידות טובות, לב רחום וחנון, לא להיות בעלי מחלוקת, לברוח כמו מאש, שלא לנו מילה רעה על אדם. אם נצא מזה, נצא מהערב הזה, עם המידות העיקרות הללו של נתן, אז היה זה שכרו, והיה זה שכרנו, תהיה נשמתו צורה בצרור החיים, אמן. אמן, בזרק מבקשים ממורנו ורבנו, מרן, הרב דוד יוסף, חבר מלכת חכמי התורה, ראש בית המדרש, חבר דעת וחבר. ברשות הרבנים, מוריי ורבותיי, אני מאז יום שישי, אני לא מפסיק לחשוב על הלוויה הנוראה שהייתה ועל הדברים ששמעתי מהאבא הגדול. וכדאי מאוד שכל אחד ואחד מאיתנו ישים את ליבו לדברים של האבא. ידידי, ידיד נפשי, הגאון הגדול, הרב דניאל בהר, דיבר על קבלת דין שמיים. לקבל את גזירת הקדוש ברוך הוא. מצד אחד, נרצה או לא נרצה, זה מה שהקדוש ברוך הוא החליט, והוא עושה, הוא עושה מה שהוא חושב שצריך לעשות הקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, לנו לקבל ולהגיד דיין האמת, צדיק אתה השם וישר משפטיך, זה דבר לא פשוט. חז"ל אומרים, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על התורה, כשם. לא הרבה פעמים מצינו את המילה הזאת כשם. כשם שנכנס לברית, כך ייכנס, אנחנו אומרים, צריך להיות כשם, שם עוד
אפשר לקבל, שזה יהיה כשם. אבל פה איך שייך לומר כשם שמברך על הטובה? כשם. הרי כשהאדם מברך על הטובה, אז הוא מברך מתוך שמחה. תודה, ריבונו של עולם, הוא שמח, הוא מאושר. וכשאדם מברך על הרעה, וכי יעלה על הדעת שהוא יהיה שמח, איך אפשר להיות שמח? מסתבר, אם חז"ל באים ואומרים את זה אל כל אדם, לא רק לאנשים גדולים ביותר, מסתבר שכן צריך להיות כשם, אבל לא, זה לא צריך להיות דווקא מתוך שמחה. זה לא השאלה, זה לא הכשם. הנקודה של כשם לא הולכת על עצב השמחה, אלא הולכת על נקודה אחת חשובה. לקבל בהשלמה מוחלטת במאה אחוז שזה רצונו יתברך. זו הנקודה החשובה. שזה רצונו יתברך, דיין האמת או שהחיינו, בלב שלם. יש אומנם מדרגה, שזה אנחנו רחוקים מאוד מהמדרגה הזאת, שאדם יכול לברך גם מתוך שמחה, אבל זה לא ייתכן. זה לא ייתכן. החידה כותב, מביא בשם הרדב"ז, הוא כותב לעניין בכייה בראש השנה, שלפי המקובלים, מי שלא בוכה בראש השנה, שלא מתעורר לבכי בראש השנה, יש לו פגם בנשמתו. אז אומר החידה, הוא מביא בשם הרדב"ז, שאדם שנפטר לו בן והוא לא בוכה, זה לא שהוא גיבור, אלא זה מעיד שיש פגם בנשמה שלו. איך ייתכן שאתה לא בוכה? איך ייתכן? הקדוש ברוך הוא נתן לך דבר כזה, שלושה ימים לבכי לכל הפחות, אתה צריך לבכות. זה פגם בנשמה. ואז הרדב"ז דן, אדם שהוא חולה עיניים, והוא מסוכן לו לבכות, זה מסוכן לעיניים שלו. האם מותר לו להתאפק, לא לבכות? הוא אומר שכן. ואז החידה לומד מזה גם על ראש השנה, שאדם שהוא חולה עיניים ובגלל זה הוא מתאפק, הוא משתדל בכל כוחו לא לבכות, זה מותר. אבל אם לא, אדרבה, צריך לבכות. זה לא ייתכן אחרת. חוץ ממדרגה, כמו שאמרתי, של אדם גדול מאוד, שכל כך הוא שלם עם מה שאומר הקדוש ברוך הוא, שאין לו שום צורך לבכות. למה? כי הוא מבין באמת שזה רצון השם. ואת זה, הדוגמה, אני לא יודע, לא מצאתי שום מקור, רק מקרה אחד, אברהם אבינו. אברהם אבינו, הוא אוהב את יצחק בכל ליבו ונפשו, הבן, בן יחיד שלו, שהוא אוהב, ככה הקדוש ברוך הוא מעיד על זה, בנך יחידך אשר אהבת, והקדוש ברוך הוא מצווה עליו לשחוט אותו. אז אברהם אבינו יודע, לכאורה שלושה ימים לפני, הוא יודע שיצחק הולך למות עוד שלושה ימים. וזה מה שמבקש ממנו הקדוש ברוך הוא. הוא לא אמר תהילים, הוא לא בכה, והוא לא התחנן, והוא לא אמר ריבונו של עולם בבקשה, הבטחת לי. הוא לכאורה רק להתפלא, הוא צריך להתפלא. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לי, ואת בריתי אקים את יצחק אשר תלד לך שרה. והקדוש ברוך הוא אמר לי, כי ביצחק יקרא לך זרה. והבטיח לי, שמתי את זרעך כחול הים, ככוכבי השמיים, הבט נא השמיים האוספו הכוכבים, כה יהיה זרעך. אז יש פה כמה וכמה הבטחות של הקדוש ברוך הוא כלפי יצחק. איפה כל ההבטחות האלה? וחוץ מזה, מה עם חילול השם? פתאום הקדוש ברוך הוא מבקש קורבן אדם? ומה עם כל הקירוב שאברהם אבינו? הייתה לו משימה עליונה שאנשים יברכו, יאמינו בקדוש ברוך הוא. ויטע אשל בבאר שבע,
ויקרא שם בשם השם, אומרים חז"ל, אל תקרא ויקרא אלא ויקריא. אז הוא צריך להפסיק את כל המפעל שלו. ועוד, מעבר לכל, ריבונו של עולם, אתה רוצה את יצחק לקורבן. שלח נא ביד תשלח, תמצא מישהו, אתה יכול לבקש מאבא לקחת סכין על הבן שלו? כל כך הרבה שאלות היה לו לאברהם אבינו, לכאורה. ומעבר לכל, שאלה אחת, למה? למה? מותר לי לדעת, זה הבן שלי, תן לי הסבר לכל הפחות. אבל אברהם אבינו לא שואל שאלות. אברהם אבינו, וישכם אברהם בבוקר. חז"ל לומדים מכאן שזריזים מקדימים למצוות. אבל מעבר לזריזים, וישכם, כשאומרים על מישהו שהוא השכים, אז הוא הלך לישון. והוא נרדם. הוא יודע שיצחק הולך למות עוד 3 ימים, הוא מקבל בשורה כזאת, והוא יהיה צריך להיות הבן אדם עם הסכין. והוא הולך לישון, והוא נרדם. שלמות כזאת באמונה בקדוש ברוך הוא, זה מצינו רק במקרה, אין לנו מקורות. כשאדם מקריב את עצמו, כן, יש לנו כמה וכמה דוגמאות על השלמה וקבלה באהבה, למען שמו באהבה, על קידוש השם. אבל במקרה כזה, כמו אברהם, שזה נגד הרגש שלו, נגד הטבע שלו, נגד כל כך הרבה מסביב. ואחרי זה מה היה? כששרה נפטרה, חז"ל אומרים שהשטן אמר לקדוש ברוך הוא, אני בא משוט בארץ ומתהלך בה, ולא ראיתי כמו אברהם. מה היה? שרה נפטרה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קום נתהלך בארץ, לאורכה ולרוחבה, כי לך אתננה. והנה, שרה נפטרה, והוא צריך לעמוד, לחכות, מתו מוטל לפניו, שזו השעה הקשה ביותר של האדם. מתו מוטל לפניו, והוא צריך לנהל משא ומתן, להביא כסף לעפרון. הוא יכול היה לומר, ריבונו של עולם, זה ככה הבטחת לי את ארץ ישראל? ככה אתה נותן לי שאני צריך לעמוד כמו תגרן בשוק מול עפרון? עכשיו, בשעה כזאת, מתו מוטל לפניו. אבל השטן אומר לקדוש ברוך הוא על אברהם אבינו, ולא ירהר אחר מידותיך. מה זה לא? אפילו לא מחשבה לשבריר של שנייה. לא הייתה לו לאברהם תרעומת, למה? זה האדם הגדול בענקים, זה אברהם אבינו. הכיר את בוראו לבדו, והוא גדל בעוצמה כזאת, שאצלו הרעה והטובה זה לא שיקול בכלל. הכל אותו הדבר. אם הקדוש ברוך הוא אמר, ככה צריך להיות. אתה ידעתי כי ירא אלוקים מאתה. זה מעניין מאוד, אנחנו רואים שכשאברהם אבינו מסר את נפשו בעצמו על קידוש השם, לא כתוב, אתה ידעתי כי ירא אלוקים מאתה. לא רק שזה לא כתוב, אלא כל הסיפור לא מופיע בתורה. אנחנו יודעים את זה רק בתוך דברי חז"ל. שאברהם אבינו מסר את נפשו על קידוש השם, והקדוש ברוך הוא ירד והציל אותו, זה לא כתוב. למה זה לא כתוב? יש פה גם כן עניין גדול מאוד, שאצל אברהם אבינו הוא מלמד אותנו שגם כשאתה לא מבין את הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להיות שלם איתו עד הסוף. בסיפור שאברהם מסר את נפשו, הוא כן מבין. אברהם אבינו הוא אדם גדול, הוא הכיר את הקדוש ברוך הוא, ואומרים לו לעבוד עבודה זרה, זה היגיון, פה זה השכל שלו אומר, נכון, אסור לי לעבוד עבודה זרה. השכל שלי אומר שיהרג ואל יעבור, מה השאלה בכלל? התורה לא צריכה לכתוב את זה. דרך אגב, מצינו, אפילו אצל אומות העולם, אנשים שהיה להם אידיאולוגיה, ומתו בשביל האידיאולוגיה שלהם. כמה מלחמות אזרחים היו בעולם, כמה מקומות שאנשים היה להם השקפות להיות קומוניסטים, להיות כך, להיות כך, והיו מוכנים למות בשביל ההשקפות שלהם. אברהם אבינו זה לא שאלה בכלל. התורה מספרת לנו דווקא דבר כזה שהוא קיצוני מאוד מאוד, נגד
נגד ההיגיון שלו, נגד הרגש שלו, המציאות שלו, האישיות שלו. הגאון יעבץ כותב שאברהם אבינו עקד את יצחק, הוא עקד את שכלו. עקד את שכלו. זה העקדה. שום שבריר של מחשבה. אבל אנחנו ודאי לא יכולים להגיע למדרגה כזאת. אבל מצד שני יש מדרגה שחז"ל כן דורשים מאיתנו. מדרגה כואבת וקשה, כשם שמברך על הטובה, זאת אומרת בהשלמה מוחלטת. כשאדם מקבל טובה, הוא, יש לו טענות, למה? מה פתאום? קיבלתי ילדים טובים, קיבלתי כסף, קיבלתי כל מיני הנאות של העולם הזה, יש לו טענות? לא מצינו מעולם שבן אדם יעמוד ויגיד למה? הוא מקבל את זה לבדי, מגיע לי, הקדוש ברוך הוא נתן לי, הקדוש ברוך הוא שופט צדק, אני צריך לקבל את זה. זאת אומרת, בטובה יש השלמה מוחלטת אצל כל אדם. השלמה מוחלטת, קיבלתי, זה מגיע לי, אחרי רצון השם. תודה רבה ריבונו של עולם. וזה מה שדורשים מאיתנו, לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. וזהו רבותיי מה שאני אומר על האבא הגדול, הגאון הגדול רבי דניאל בהר שליטה, שהוא תמיד חכם מופלג, מי שמכיר אותו ויודע את גדלו ואת אישיותו יודע, מופלג מאוד בתורה, ביראת שמיים, במידות טובות, שעבר חיים לא פשוטים, כבר אנחנו יודעים כל מה שהוא עבר בימי חייו, אפס קצהו אנחנו יודעים, שהוא עבר חיים לא פשוטים, השם ירחם. ועכשיו אחרון הכביד, בן, אבא קובר בן, זה דבר כואב מאוד מאוד, ולשמוע אותו עומד עם כל הכאב ומצדיק את דין הקדוש ברוך הוא, מקבל באהבה את מה שאומר לו, מה שרוצה הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי יראה אלוקים אתה. ממש כך אפשר לומר. אבל הנחמה שלנו, אנחנו הכרנו את המנוח ואהבנו אותו מאוד מאוד, הלב טוב שהיה לו, וגם הוא היה בעל איסורים, מי שיודע, כל השנים הוא עבר איסורים לא פשוטים, הוא גדל יתום, הוא עבר חיים ממש לא פשוטים, אבל אני כשסיפרו לי את כל האיסורים שהוא עבר, לפני הלוויה מישהו סיפר לי, הייתי, השתוממתי ממש. זה, מדברים על אותו בן אדם, הרי תמיד הוא היה צוהל ושמח, היה מחפה תלמידי חכמים, באהבה גדולה, כל מקום, תמיד צוהל ממש, רץ וממש שמח כל הזמן. אז הבן גם כן היה כזה שקיבל באהבה את גזירותיו של הקדוש ברוך הוא למרות החיים הלא פשוטים שלו. כל הזמן צהלתו על פניו. אז הנחמה שיש, שהוא היה לו פה תפקיד בעולם הזה, הוא היה צריך לסבול גם את האיסורים וגם את עבודת השם שהוא עשה בעולם הזה, וגם הוא זכה לכבד תלמידי חכמים, גם את החיים וגם את הנפטרים. הוא היה שמה, הוא היה, רואים פה בכל ההנהגה שלו בשנים האחרונות כמה הוא אהב את אבי מורי. לא יודע כמה הוא הספיק להכיר אותו באופן אישי, אבל הוא אהב אותו מאוד מאוד. הוא עשה חסד עם המתים, שזה דבר גדול מאוד. אני לא יודע מה קורה בשמיים, אבל צריך להיות הכרת הטוב כלפיו לכאורה, שאותם אלו שהוא כל כך כיבד אותם במותם, שהם יכבדו אותו במותו עכשיו, שהם יפרסו את כנפיהם עליו ויהיה תחת חסותם. אבל אין ספק שזו נשמה שגמרה את התפקיד שלה, שהקדוש ברוך הוא הביא אותה לעולם הזה, נשמה שסבלה הרבה מאוד, ועכשיו שרו המה למנוחות, עזבו אותנו להנחות. אנחנו מתפללים אל הקדוש ברוך הוא, הרופא לשבורי לב, שייתן כוח לאבא היקר, לכל האחים, לכל המשפחה,
אבל במיוחד לאבא היקר ולבת הקטנה שהוא השאיר, שיוכלו, גדול קיים שברם, שיוכלו לעמוד בזה ויזכו לגדל את הבת הזאת לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים. והאבא היקר בעזרת השם יהיה די לכל הצרות שלו, ששון ושמחה ישיגו ונסו יגון והנחה, ואנחנו כולנו נזכה בקרוב לתחיית המתים, לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. הגאון, רבי שלמה רוסו, האדמו"ר, בחלום. בזמן ההלוויה כבר דנינו איזה תובנה חדשה, ששמעתי את האבא האוהב, האבא הכואב, שצועק: נתן, הערכתי אותך, אבל לא מספיק. מינים כאלה הם נוקבים ביותר. תמיד ההרגשה הזאת חוזרת על עצמה, כשבן אדם נפטר לו, פתאום כל המעלות שלו צצים. פתאום מרגישים שלא ערכנו, לא אהבנו, לא קיבלנו מספיק. למה? למה צריך לזה להחכות שבן אדם נפטר לו בשביל להביע כזאת אהבה, הערצה ואהבה, להעריף אחד לשני את מה שצריך, שקוראים לאחד רוצה. הסיבה לכך הוא, נראה לי פשוט, שאנחנו נכשלים במקום שכל אחד מחויב להסתכל על השני בעין יפה, בעין טובה, להסתכל במעלות של חברו, כמו שאמרנו, מניח, שנראה כל אחד מעלת חברינו. ומה שמונע את האדם זה תמיד מיטה שמושרשת, סוג של כפייתיות, שאדם לא יכול להיות שהכל בסדר. תמיד אפילו הוא לא רואה כלום, הוא רואה את האדם לא יכול שלא, מסתמן ככה, הדמיון, הוא עובד שעות נוספות ומעלה כל מיני, ככה במודע ובתת מודע, מה רואה את השני בכל מיני דברים אפילו שאין בו. הרי התורה מצווה אפילו כשאתה רואה משהו בצד לא מקר זכות. כמו שכשאתה לא רואה, למה לדון תמיד להפיל על כל הדברים היפים שאנחנו רואים. הנה, היה לנו נתן כל כך נפלא, ולא כל כך הרחנו. זאת אומרת, הרחנו ודאי היה נפלא, וככל שאני רואה יותר ויותר, התמונה שהייתה לי ממנו ולא יודעת משום מה לאחרונה, שם ככה, איזה 4-5 פעמים רצופים ראיתי אותו, וניגש אליי ודיברנו, ותמיד, כמו שכולם, את הערת פנים ואת הרצון, את הרצון למעלה, ממש בלתי רגיל. שמעתי את יחיאל נהרי שאומר, שציפר על פעם שצריך ללכת לאילת, ואמר לו, לא היה איזה צד כשאמר לו, אתה יודע מה, אני אלך, אם אני לא אלך, מי ילך איתך? אז הוא היה הולך. רק שיש צורך לשני, אז הוא היה מבטל את הרצונו, בשביל לעשות לשני. ואני שמעתי עוד יותר מזה. שמעתי ממש מהרבה ברור, שמדבר ככה, שמדבר שמישהו שהיה מטפל במישהו טיפל בכל כך הרבה אנשים, שמה שאני חושש לדעת על מדובר. טיפל במישהו, ואותו אחד לא, בלשמת, לא אהב אותו. לא היה, בלשמת, ממש כאילו היה, בסדר, סתם יש אנשים סתם, שאין אוהב לך את מה שהיה מסמל, אותו אדם היה לו פשוט חסידה. וקרוב משפחה אמר לי זה, והוא לא אמר לו את זה, זאת אומרת, אותו אחד שדיבר, הוא ידע שאותו אחד סולד ממנו, כאן סתם ככה, שנשים שיש להם עין רע, והוא ביקש ממנו שבכל זאת, הוא לא ידע את זה, הוא אמר לו, אני יודע שהוא לא אוהב שאני אטפל בו, אבל אם אני לא אלך, מי יטפל בו? תראו מה זה, אחד שיודע,
שהוא לא אוהב אותו. והוא לא בדיוק עושה, הוא בכל זאת מתעלה על עצמו בשביל את זה. זה מידות מיוחדות, באמת. באמת היה ככה, כל אחד שמכיר אותו, הוא תמיד היה משאיר, בטל רצונו, הוא שם את כל הדברים שהוא מבטל בשביל לעצור השני. ומה שאנחנו צריכים ללמוד, באמת הדבר הזה שטפח על פני על כל פנים, עם לא עוצמה, עם הדמעות והכאב של אבא. אפילו אבא אוהב, שאומר כבר, ערכנו אותך ולא מספיק. וזה בגלל אנחנו שההמשך של דברי הנוער, אני אומר שאומר, ואני אעלה בליבנו של קנאה. הקנאה, בצורה כלשהי זו, שלא נותנת לקבל את כל אחד אחד באהבה וברצון, באותו מידה שכאשר נפטר מנהרון פתאום כואב, אף אחד לא מקנה באחד שלי, הולך לפרוט ובאדם, וכל הקנאה הולכת ואז כל המעלות צפות. אבל המידה, הבחינה צריכה לדעת לחיים. לדון לכבזור, אין לך מושג כמה, שזה דבר כל כך, כל כך חשוב. יש מה אומרת כל הדעת חבר כבזכות? גם הנה שם דברים יותר כבזכות, וזה צריך להגיד לסורת דברים יותר כבזכות. אנחנו מצווים, אתה רואה משהו מעשה שנראה שלילי, אתה צריך לדמיין ולהביא כוח הדמיון, ולחשוב שהדבר הזה הוא חיובי. ולפעמים זה קצת קשה, אני אספר לך מה שקרה לי, משהו פשוט מאוד, ונוקב. פעם הייתי מחוץ לכל, היה בא איזה תקליטן, והיה לו את המודעה שלי, שהוא מפרסם את עצמו. והיום הוא לא חמודה, עוד היה שם עוד מחשב, עוד מודע של תקליט עליו, ושם אותה על השני. אני אבוא של עולם, איזה רוע לב. אתה רוצה לפרסם את עצמך בבקשה, למה אתה צריך לשים על השני של השני. אבל לא צריך תמיד לקפוץ מלאבים. אמרתי, מה טוב? דבר איתו, אני הוכיח אותו בצורה כזאת. כן, אתם רציתי לתקן את המעובד, הלכתי, הוצאתי את המודעה עליו, שמתי אותה לב. פתאום ראיתי, זה היה שלו גם הקודם, זה הייתה הודעה שלו. הוא שיתרג אותה. דוגמה, יש לי קצת דוגמאות, אדם יודע כמה, אלא בכלל, רוב ככל אם לא תשמע אותו מהמחלוקות, היא הבנות, הסינת, היא הבנות. פעם הייתה איזה אלמן, סיפורים אמיתיים מדבר. אלמנה שהייתה לבת יחידה, הבת יחידה הזאת התחתנה, לפני שהתחתנה הייתה מאורסת, הייתה עם החתן, האימא, האלמנה ביקשה, תבקשי מהחתן 100 שקל, הייתה שם משהו, אני אעזור לו. והיא שומעת אותו אומר, מעניין אם יחזור אליי. פוגע מה, בסמת דלבים. ועוד, הבת שלו צוחקת, כאילו, בהסכמה. היא כל כך מתגעה, אם אני לא אפרס את החתונה, אבל מיד אחר חתכה איתה, במשך שנה וחצי לא דיברה איתה. היה צער, יגון, רבינו, כלום. אחרי שנה וחצי התברר שאותו חתן אלו, זה תחביב, כל שטר היה כותב את השם שלו. והיה, ונראה, אם פעם הוא חושב, אולי איזה שטר יחזור אליו. זה אין צום דבר. טוב, כל זה ודאי, זה נוקב, יש חיוב גמור שאדם יפעיל ממש, אפילו הסיכונים קלושים ביותר, להסתכל על מה שעושה חברו באופן חיובי. בצדק תשפוטם, דרך ציווי מלא של התורה. אבל צריך להבין, ריבונו של עולם, זה אנחנו בני אדם רואים לעיניים, הקדוש ברוך הוא ללבב, ויכול בשמיים, דנים אותו בקו זכות, ועכשיו יודעים בדיוק מה חשבת אתמול ומה אכלת לפני 50 שנה, מה שהסבר עליך עכשיו. הכל יודעים. מה זה שעכשיו אנשים ידעו לקו זכות? יש דרך המפולפלת של החפץ חיים שאומר שבשנה אחרי שידעו את האדם, חוץ מהן של השדרה של הכתבות של השני, חבילות של חבות, מה זה? זה כל מה שבן אדם, תקראו לכם, כשרואים משהו, מעשה רע, אדם מושפע לרע. זו מציאות שאפשר לבוא. כל פעם שלאחד אנשים שאומרים בחילי שאומרים שעבס, זה לא בשביל עצמו, שלא יושפע. אתה רואה רכב, אתה אומר לרגע, זה גוי, זה בטח יולד. שלא יראה, ברגע אתה לא רואה מצב, שזה משפיע. ואדם, חוץ מהעבירה שעושה, הוא גם יותר חיות של כל מי שראה אותו, והוא מושפע לרעה. אבל אדם יטען בשם הכבונו, אבל היית צריך לדון אותי גם זכות. אם היה דון אותי גם זכות, אני לא יהיה מושפע לרעה. או, אז אומרים, אם הוא עצמו ידע לכם את גם זכות, אז יתקבל את העלה. ואני בעצמו לא ידע את גם זכות, אני מצפה שכם יפה את גם זכות. אז זה, כל ידע את גם זכות, גם שאין דבר כל כך זכור. זה פשוט, אבל יש הפשט, פחות מכם לא ילוקד. וזה נסיים. פעם היה בפשיצחה. היה בבית כנסת, האדם שהיה לבד בודד, התייפח בפחי פתאום. הגבאי שהיה בצד, הוא לא ידע שהוא נמצא שם, חדה בצד כזה גדול, ביודם, הוא ניגש אל ההוא מיד, התאפק, ניסה לי לעצור את הדמעות, אבל שוב פעם לאכל לי, שוב פרץ בפחי. מה יש לך?
ואתה אומר, הנה, הוא הרס את הבת שלו לפני מספר חודשים, והתחייב איזה סכום פעם, עכשיו לדוניה אי אפשר להתחתן, והוא חשב שיעשה הכנסה קלה, ויצליח להגיע לסכום. אבל הנה עכשיו עוד כמה ימים, עוד מעט נתמדת לאחת, אני אבל להספיק לה, לסור אפילו חצי מהסכום. הגבאי דאג לו לב, היו לו שם קופה של בדיוק, של ספרים. פעם ספרים זה היה, צריך משכנתה בשביל הספר. והיה צריך לפנות ספרים, ולחזק אותם, קופה מיוחדת כזה. יש פה כסף ואין משהו בתוכנית, תן לך את זה, ואני כבר אסתדר לך את זה. נתנו, הוא שמח מאוד, עשה מצווה גדולה, עלה אחת החתונה. למחרת רואים את הגבאי, מתחילים לאסוף כסף, פתאום עושים לאסוף כסף. והם המשך מילה פה, מילה שם, העיקר שכתוב. שלח ידו בקופה של הצדקת של ישראל. הגיע הדברים לראשי הקהל, האנשים שבקושר רואים בבית כנסת, רק בימים נראים שבשביל במזרע שרו אותם. אמרו, מה כזה, צריכים להביא דקה, אני אומר שרו ויראו, והלכו לדמור רבי ישראל. שמחה בן רבי שיסחא, אמרו לו על מה שהיה. הרבי כמובן, למה זה מעשה נסגר והציל ללכת ולהתבזות לחזור. עשר כסף בשביל אדם אחר, אבל אנשים רואים את זה בצורה טוב. בסדר גמור, הלך איתם, בסדר, תזמין אותו למחר ולמד אותו לקח. בינתיים הלך, שלח לגבי לגבי שלי דתו, רק שיבוא, והכל יבוא במקום משלם. הייתה אסיפה, ובסדר הוא גם פתח בפסוק גמור להם. כתוב בתהילים, טעיתי כסא עובד בקש. כוונה, הבאתי את המילה, או בקשה יותר מהרמי, בקש. ואז שאלת שאלה של עמי הארצות, למה בקש? אולי בעצים, אולי בשלג, למה בקש? אז כל אחד ניסה את כוחו בשביל בהטעיה, אז אני אגיד לכם מה. פעם היה ביער איזה, הייתה מגפה. הייתה מגפה, והתחילו למות החיות. הלכו למלך החיות, הארי, אמרו, לא יכול להיות, בטח מישהו חטא, זה עבירה. וכולם משלמים בשביל זה, שהוא יבוא לעם שלו, וכל מיני קורא שם, לא, צודק. תראו גאוץ, כל מי שיש לו איזה אבנו, אשר חטא שיבוא, להתוודות, ולבוא לעם שלו. הגיע אז לאמר, אמר, את חטאי, אני מזכיר היום, פעם הייתי הולך, מהלך, והייתי רואה איזה פגזה, איזה אדם, מתהלך לבד, בלי גדל, לא יכולתי לטפל, והחטרפתי אותו, אכלתי אותו. הייתי רואה, הארי מסתכל על זה, אמר, טוב, יראה, מה? לא לבד. אך כך יעזב אמר, את חטאי אני מזכיר היום, פעם הייתי בקסליה וראיתי שם איזה פרה שמונית העגל הרח כזה, לחתי את הפק טרף כי אחת הכל יש לי שום דבר. אז אמר, כתוב, זה מטרף, זה דרכו, זה מה זה, מה זה, מה זה לבד. בקיצור, עד שגיפתם זה גיפסה מה, את חטאי אני מזכיר היום, פעם היה איזה חורף, והיה קר מאוד, והייתי מאוד רעבה, והיה קש, ורציתי לאכול, אבל השניים היו ממש משקשקות, לא יכולתי לאכול. בעל הבית שקר לי, הכניס אותי לבית, היה לי נעים, אבל הקש נשאר בחוץ, לא יכולתי לאכול, הייתי רעב. פתאום ראיתי קש בתוך הבית של בעל הבית, אבל אמרתי, זה לא שלי, אמרתי, אני אוכל את זה, ומחר אני אחזיר את הקש שהביאו לי. אבל אולי זה איזשהו של מידת, אולי הייתי צריך לבקש וזה. אז הארי אמר, הנה, איזה מגלל. ואז הוא פנה, רב זה, רב דור ורב ברי, אתם תוקפים אנשים יום יום. וזה המסכן הזה שעלה וקיבל את הביזיון של מישהו אחר. אתם ככה רוצים להוקיע אותם, דנים את עצמכם, אם בשביל זה אתם מעיר על הדברים שאתם עושים. ולמעשה ככה אדם דם את עצמו. כל מה שבן אדם רואה על מישהו אחר, ואתחילה, איזה רשאל, איזה טוב, איזה זה, הוא דן את עצמו, תפועה סבית, כמו דוד עם כסת הרש. הוא דן את עצמו. פעם הייתי עם הבן שלי, אנחנו באים לרמות, אתם ממהרים, היפקד, וזה, פתאום מישהו חטא אותו, אמר, איזה רשע. זה בדיוק הדבר לפני שתי דקות. אדם לא שם לב, אבל הוא דן את עצמו, כי בשמיים, הקדוש ברוך הוא, לא שם לב את עצמו, יש לי משדה אדם. הרי בהדרר, משמע שקדוש ברוך הוא דן את האדם יכול לעשות אותו לגמרי. אם הקדוש ברוך הוא דן, הוא דן גם מהשופטים יהיה השם. שמי שם לדרש ששם דרך לא יודע כלום, זאת אומרת שאתה שבו שפוט אותו. ואדם שהשם שופטו כולו רחמי ויכול להוציא כל כך כך. אבל זה תלוי איך הוא דן את השני. אדם שדן את השני לקח זכות, וזה יכול להיות רק אם אדם יש לו עין יפה,
והיא בגישה הזאת יחשוב על נתן היקר, איך הוא תמיד, תמיד מוכן, תמיד עין יפה, תמיד מסתכל על כולם בעין יפה, לא, לא ראית שום רע בגישה שלו. ככה צריך להיות. ואדם, הוא זוכה, וזהו בבעלה. שעות הדברים האלה יהיו לעולה נשמתו, ולא תעשו את זה בעוד. רבותיי, כולנו יודעים כמה נתן אהב לשיר, במיוחד את הבקשות בליל שבת. הלוויה, מצאו החברים לשיר לכבודו, וביום שישי היה קצר מאוד ולא הספקנו. אנחנו נבקש מרבי יחיאל נהרי, וכל החברים שיכולים, רוצים להצטרף, בכבוד.
מורי ורבותיי, בעזרת השם בעוד כמה דקות ממש הרב בניהו שמואלי, בעזרת השם ייכנס, ובעזרת השם אחרי זה נתפעל תפילת ערבית. הקהל ביקש, אחרי ששמענו את הדברים הנפלאים, שירים האהובים על נתן, אל מסתתר בשפחיל. אז בעזרת השם אני אשתדל לעשות עד שמורנו הרב יגיע. אל מסתתר בשפחיל. יחיאל. אל מסתתר בשפחיל חייבי. ולא לנו, ולשוכבך
שגם ישמח ליבנו בבואנו ואת מחדשנו ושם נדליק המנורה מוריי ורבותיי, בקשות אהובים מאוד על חברנו יקר רבי נתן. עוד אליי No, I'm not the one I know.
בוחרתי שמע בו קולי, בוחר אני ישב בבוקר, ובהחלה אליו אחר, אקדם בתפילת בוקר, אשבע את חסדו בבוקר, חזק אנשיך על צובה, התענגו ברבודתו, ועוד ינובון בצבע, על ארץ טובה ורחבה, על ארץ טובה ורחבה. מוי ורבותיי, ממש לא רוצים להכביד על הציבור, רק בעזרת השם. אם הרב בחוץ, אז נחכה גם אם לא נתפלל תפילת ערבית, ואנחנו מבקשים מהציבור להישאר אחרי תפילת ערבית, לשמוע את דברי קודשו של הרב, דברי תנחומים של הרב, בעזרת השם, חיזוק גדול מאוד על עבודו של נתן. מוריי ורבותיי, אני לא יכול להגיד לכם כמה הלב שלי כואב, כמה הלב שלי ממש לראות את הרב בצער. אנחנו מזמינים את מורנו ורבנו, עטרת את ראשנו, אמרה דעתך, מורנו הרב דניאל, ברעה וחלום. אפשר לשקוע בעצב, לשקוע בעצב, אבל אנחנו מאמינים שהוא ממלא כל העלמין, מסובב כל העלמין, הוא אלופו של עולם, ודתך פנוי מיני, מועילת העילות, סיבת הסיבות, מששת ימי בראשית עד אחרית הימים, מנהל ומנהיג את הכל בדרך של השלמות.
מאדם לאדם, מנשמה לנשמה, מדור לדור. כל זה אנחנו מאמינים. אמרתי, אולי נשקע בעצב עם האמונה, עם האמונה הגדולה בשם יתברך שמו, שאין עלינו ספק. אבל חשבתי, אולי זאת בחינה של עבודה זרה בשיתוף. אולי זה עבודה זרה בשיתוף. מאמין בשם, אבל אתה בעצב. אז חשבתי שטוב לשקוע ולהתחזק ברוחניות, שכי ברוחניות לנצח אין הפסקה, אין מוות מול הנצח. אם נזכה, כפי שגם החזון איש כתב וגם בספרים הקדושים, שמי שדבוק באור האלוקי, אין עצב אצלו, משום שלהתעלות בכל העולם של המוות הוא שייך לעולם ההפסד. לעולם ההפסד הוא לעולם החומרי. אם אדם מתעלה מעולם, מעל העולם החומרי, הרי שהוא עובר מעולם חולף לעולם נצחי. רק אבקש מהשם יתברך, כמו שביקש נעמן מאלישע, שאם יצטרך להשתחוות, לא בכוונה, ואם יצא לי איזה בכי, שבכל מי על הבכי, לא יהיה בזה עבודה זרה בשיתוף. שבכל מי על הבכי, שיתפרץ, כי אנחנו מאמינים באמונה שלמה. וכל המעמד הזה הוא מעמד של קידוש השם. קידוש שמו, יתברך שמו. אני גיליתי, אמרתי לאלה שהגיעו אליי הביתה, גיליתי דבר גדול. גיליתי את הבן שלי, בממדים העצומים של התפשטות. כמו שציינו כל הדוברים, אבל גיליתי שלמרות שאנחנו נמצאים בדור שיש הרבה שטחיות והרבה חיצוניות והרבה כוח מדמה, והורגלנו לכל מיני נורמות ולסיסטמה, אבל ראיתי שעם ישראל הוא נפלא. לא בגלל שבאו לנחם, נערו המונים גם ללוויה בשעה המאוחרת סמוך לשבת, אלא בגלל שהם ידעו לחדור פנימה באישיות של נתן. לא הסתכלו, לא היה להם שיפוט שלילי מחמת איזשהו דמות פשוטה, דמות עממית, הייתי אומר. ידעו להכיר את הפנימיות שלו, כולם. תלמידי חכמים שהגיעו, ראשי ישיבות, ראשי כוללים, חברים, הידידים, בני הקהילה שלנו הקדושה, בני הקהילות, שהבנים שיחיו במוקדים בראשם, מסגרות החינוך שלומדים בראשם, כולם ידעו לזכור את החיוך שהיה ממקור הנביעה של החסד ושל הטוב. עם ישראל נפלא. אני אוהב אתכם, כולכם. שנזכה כולנו לקיבוץ הגדול של קבלת פני משיח, צדקנו במהרה בימינו, אמן. אמן.
אני יודע שהקהל ישב הרבה זמן, אני אגיד כמה מילים קצרות. רשות מרא בהתרא, כבוד הרבנים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, המשפחה היקרה, מי יכול לדבר, מי יכול לנחם? אין לנו פה להשיב, לא מצח להר אנוש. כשאנחנו באים למקום הזה, יודעים אשרי שיראה את השם במצוותיו חפץ מאוד. אשריו מי שזוכה ללכת בדרכי השם, בעל מידות טובות, אהבת ישראל, אהבה לזולת. המנוח בחייו הקצרים זכה שבכל מקום מדברים עליו טוב, יודעים שהוא זרע קודש, מוכתר במידות טובות, תמיד שהייתי מדבר איתו הוא היה בא אצלנו בישיבה הרבה פעמים, הייתי יודע שזה בחור, זה אדם עם מידות טובות, מותר במידות טובות, לב טוב, אוהב את הבריות. מידות טובות זה אחד הדברים הגדולים. קראינו בפרשה ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה. בלב כל חכם לב נתתי חוכמה. יאים חוכמתה לך כמי מישהו חכם נותנים לו חוכמה. אבל מאיפה באה החוכמה הראשונה? לב כל חכם לב נתתי חוכמה, מאיפה באה החוכמה הראשונה? חוכמה הראשונה זה המידות הטובות. זה החוכמה הראשונה. האדם יש לו מידות טובות, כלי טוב. החוכמה זה לא בבין בלב, החוכמה זה במוח. בלב זה המידות הטובות, הרגש, האהבה לזולת. המידות הטובות זה בלב. היראת שמיים, ראשית חוכמה יראת השם. הרגש, אהבה. העיקר זה הזולת. זה הדבר הגדול ביותר. אני בטוח. שהצדיק שאנחנו עוסקים בהספדו היום, בוודאי שזה נשמה טהורה, שהיא באה כאן לתקן, והיא לא סתם נבחרה בבית של מורנו הרב, שהרב לא ידע יותר משום צער ושום בעיה, אבל זה נשמה מיוחדת. רואים שהוא בן של קדושים, שהוא בן של מורנו ורבנו הרב, נשמה יקרה מאוד, בוודאי אין זה כי אם בעוונותינו הרבים. אנחנו צריכים, רואים עכשיו זה פעמי משיח, זה נשמות מיוחדות, וצריכים אנחנו לעשות כל מה שביכולתנו, שלא יקום כאלה צרות בעולם. מה בפועל, מה אנחנו צריכים לעשות? דבר ראשון, צריכים כל ערב ראש חודש לעשות חושבים, לעשות תשובה. כך אמר אז החזון איש, אבל כל
לעולם, אתם יודעים, שרבי שלמה אלקבץ, כל ערב ראש חודש היה מאסף אנשי שפת, וכל ערב ראש חודש היו עושים תשובה ובחיות, והיו חוזרים בתשובה. כל ערב ראש חודש. מהר החור, ובחיים ביטל יש לו ספר דרשות, רק של ערב ראש חודש מוסלים, רק של ערב ראש חודש. תראו כף החיים, אנחנו בישיבת פעולת יוסף, כל ערב ראש חודש היה ראש הישיבה עם כולנו, לא מרשה אף אחד ילך, לגמור כל התהילים שבעה קורצי בלית. כל ערב ראש חודש, משאנחנו תינוקים. גם עכשיו בישיבה להשלום, שאני באתי, גם עושים כל ערב ראש חודש. למעשה, יש ארבע זמנים של תשובה. כל יום, לפני שאדם ישן, צריך לעשות תשובה על כל מה שהוא עשה, כל היום. שתותף, לחשוב, מה הוא עשה כל היום, יעשה תשובה. כל יום הנשמה שלו לא למעלה לתת בין חשבון. כל סוף שבוע, לעשות תשובה על כל השבוע. כך היו עושים בזמן רב העלי. יש ספר איגרות רב שומן. הוא כותב שם, הוא בא מאשכנז, הוא עזב את המשפחה שלו, היא לא רצתה אשתו לעלות, היא ראש אותה, עלה בזמן רב העלי, אחרי שנפטר רב העלי. הוא בא לצפת, הוא אומר, מצאתי איזה שחכמים סופרים, הוא אומר, אני אגיד לכם, אף אחד שם לא עומד קודם זמנו. כולם היה גיל 90, 100, והיא צפת ידיות ומרדות, וקשה ללכת בה, ומתעייפים בה הרבה. מה הסוד שלהם? כל ערב שבת, כל יום חמישי, עומד ואומר, אבי מסעוד סגי נאור, נותן תשובה, נותן דרשה אחרי שחרית, כולם גועים בבכיות, כולם עושים תשובה כל השבוע. הוא אומר, היה להם חיים שאין כמותם בעולם, לא חסר להם שום דבר בעולם. הוא אומר, כל העולם היה בא לקנות מהגליל. היה להם שפע וברכה, לא חסר להם כסף, לא חסר להם כלום. הוא מפרט, תראו, בעקבות רב שלומן, להוצאת אהבת שלום, הוא מפרט, הוא אומר, כמה עולה, הוא אומר, הוא כותב את זה לאשכנז. מפרט להם מה שקורה בצפת, איזה שפע. הוא אומר להם, כל יום, הם קמים מוקדם ומתפללים יפה, אבל בעיקר, כל סוף שבוע עושים תשובה כל שבוע. כל ערב ראש חודש, הם הולכים לרבי פנחס בן יאיר, או למערת שחנה בשבעת בניה שמה, והולכים שמה במערה, והם מוכים ובקים חצי יום, ביטול מלאכה. הוא אומר, והתשובה הזאת חוזרת. אז יש לנו ארבע זמנים של תשובה, אנחנו נכם בקיצור, כל ערב, כל סוף שבוע, סוף כל חודש, סוף כל שנה. אם ככה יש גם ארבע התחלות. כל יום שאדם קם בבוקר מודה אני לפניך להתחיל את היום באהבת השם, בתורה, ביראת שמיים, לחשוב מה הוא בא היום לעשות. כל שבוע, שבוע טוב, התחלה טובה. להתחיל אותו בדברים טובים, בנחת, והכל בתורה, ביראת שמיים. כל חודש, ראש חודש, להתחיל אותו בטוב. כל שנה, עם הסימנים, להתחיל בטוב. ככה זה צריך להיות. אני ראיתי. איזה ספר, אני שכחתי להגיד, אבל הבאתי את זה. יש ספר בישיבה של ערב ראש חודש. מיוחד. ואני אמרתי, וכשמה הבאתי את כל הדברים האלה, מה ש... מאיפה אור ראש חודש שעושים? אז יש, היה בזמן החזון איש, איזה בעיה קשה, שהיו מתים צעירים. הוא אמר להם למשפחות ולגידי ישיבה, בישיבת בין בחוץ לארץ, אם אתם כל ערב ראש חודש תעשו יום כיפור קטן, זה היה לשון? התבטל הגזירה. וכך היה.
באו לסטייפלר אחרי כמה זמן, היה עוד איזה בעיה. אמרנו, תעשו מה שאמר חזון איש, כל יום שעודש, לעשות תשובה. היה איזו משפחה של מגידי שיעור, כל האחים. אח ראשון נפטר, אח שני, כולם בגיל 40 משהו. היה צרה גדולה. אז טייפלר אמר להם, באו אצלו, אמר להם, תעשו כל יום שעודש, יום כיפור קטן חזק, וזה יתבטל. עוד אח אחד נפטר. והבנים שלו פתחו את המגירה שלו בתוך השבעת ימים, והם רואים שהוא כותב, אמר לי הסטייפלר, תקפיד כל ערב ראש חודש לעשות יום כיפור קטן, ואתה תאריך ימים. האמא שמעה את זה, אומרת להם, בואי אני אגיד לכם מה קרה ראש חודש הזה. הוא בא לבית, בערב ראש חודש, הוא אכל, הוא אמר ברכת מזון בכזה כוונה, כמו תמיד, תמיד חכם גדול צדיק, וראיתי אותו שהוא לא אמר יעלה ויבוא, אמרתי לו יעלה ויבוא, וואו, כל הפנים שלו השתנו, תפס את הראש שלו, ומה עשית? הוא חושב, אחרי 5 דקות הוא המשיך איתה. עם את הברכת מזון. אז היא אומרת לנו, מה קרה לך? אז מה יש? אז באת לשכוח, אבל לא שכחת בסוף. ואמרת, מה אתה רוצה? מה אתה כאוב? לא ענה לה. היא אומרת לה, עכשיו אני מבין. היא אומרת, האמא, עכשיו אני מבינה. הוא אומר לה, הוא אמר לה, אני שכחתי שהיום זה ערב ראש חודש. לא שמתי לב, לא עשיתי יום כיפור. בוכה. אומרת, אז לא עשית. אומרת לה, זה העניין. הנה. והוא הלך לבית עולמו. זה הכל רצון השם, זה לא בידינו. אבל אנחנו צריכים לעשות כל מה שבידינו. למה אדם צריך לדעת להיות דרוך בעבודת השם? להיות דרוך בלימודים. ובתשובה, ידבק בקדוש ברוך הוא, היה חפץ חיים. כל ערב ראש חודש עשרה יום כיפור. יום אחד, מסופר עליו שהגיע לירד גור. הוא בא לשם, נכנס לבית מדרש לעשות יום כיפור, אמרו לו, בגור לא עושים. אמר להם, הוא אני. הוא פחד שלא יהיה איזה לשון עליו, איזה משהו. אז הוא אומר להם, אני אגיד לכם. הרבי, אתם יודעים שהיה יהודי אחד שהוא עמד ברציף ברכבת, הוא נוסע, יש לו מרחק, הבית שלו מרחק 12 שעות. וואה, חבר, גם כן עומד. אומר לו, איפה אתה נוסע? אני אפילו נדעו. אז יש עם מי ללמוד כל הדרך. ישבו, למדו שעה, רואה אותו מצופר שהוא צריך לרדת. אומר לו, אבל אתה... אבל אתה יורד, אתה אמרת לי שאתה מגיע בעיר שלנו. הוא אומר, כן, לא היה לי כסף לשלם. היה לי לשלם תחנה אחת, לשעה. אז שילמתי. עכשיו אני ארד פה, אני אסוף כסף. יהיה לי עוד שעה, יעלה עוד שעה. אתה יש לך כסף לשלם פעם אחת. ולא אמרת לי, אמרת, אין לי עכשיו עם מי ללמוד. טוב. אבל זה יש לי רק לשלם לשעה. הוא אומר, זה אנחנו. הרבי משלם, עושה תשובה לכל השנה, פעם אחת. הוא לא צריך כל חודש לעשות. אבל החפץ חיים צריך כל חודש. הוא לא יכול בפעם אחת. זה הוא הסביר להם שלא יהיה איזה בעיה, שלא ירגישו בשם. אבל זה זכות גדול. שאדם כל ערב ראש חודש, כל ערב שבת, לעשות תשובה, ואז השבת של בן אדם, שונה שבת מחדד, משפיע עליו שפע לכל השבוע, למה הוא בא לשבת? טוב, כמו שאומר הבעל שם טוב, שבת משוש ליבנו, נהפך לאבן מכוננו, השבת,
תחכה שבת, אלה שבת, שבת נשוש ליבנו. יום שבת זה שמחת הלב. אבל חס ושלום לפעמים נהפך לאבן, למה? מכוננו שלא התנהגנו בחור טוב. אבל אם בחור אדם יעשה תשובה, בערב שבת, לפני שבת, הוא עושה תשובה מכל הלב, פעל השבת לשבת אחרת. ואז הכל מחור, הכל סבור, איזה שבת. השבת זה המקום של כל הברכה של כל השבוע. ואז כל הימים שלנו מתברכים. אני ראיתי איך שהיהודי הזה, הצדיק הזה, אחרי פורים, שיום פורים זה כמו אחרי יום כיפור. אז זוהר הקדוש אומר, יום כיפורים לכם כמו פורים. עוד יותר מפורים, עוד יותר מכיפור. יש לו כוח גדול, הפורים. שבזה אומר הבעלי, ביום הזה מתגלה אור גדול שהוא שורף את כל הקליפות, כל הסטרה האחרה. ואז אחרי כל העבודה הזאת של פורים, השיב את נשמתו לבורא עולם, איי, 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 בוודאי זה נשמה קדושה מאוד. אחרי כל עוד זה, ובפרט, שכותב רבי אברהם, אז אולי, כותב ש-30 יום קודם חג הפסח, עם ישראל יוצא מטומאת מצרים. כל יום עוד כמה שערים, עוד כמה שערים, עוד כמה שערים, עד שהוא מגיע לערב פסח, והוא זוכה להיכנס לחג הפסח, כשהוא יצא מכל טומאת מצרים. והנה, בהתחלה הזאת, ביציאה הזאת שבפורים, יש אור גדול שהוא שורף את כל הסדרה האחרה, לכן כל הפושט נותנים לו. בפרט, אם הוא בלב שבור, זה לא פשוט. שעוזר לכל אחד, מסדר לכל אחד, עושה, בטח, בטח. כזה נשמה קדושה. קבל עלינו שכל ערב שבת לעשות תשובה. כל יום אפשר לבוא לבית של הבן אדם לעשות תשובה. זה צריך כל אדם יעשה בבית שלו. זאת אומרת היום, השתדל לעשות תשובה. לעשות משהו יכול, אבל כל יום חמישי, כל יום שישי, אפשר להתאסף ביחד וללמוד קצת ולעשות אחרי זה תשובה. זה דברי תורה. תוררות ולעשות תשובה. גם אני עושה כך. כל ערב, בין שישי, אני הולך לכותל, משתדל גם כן לחזור בתשובה. בכל ערב ראש חודש אנחנו עושים אצלנו בישיבה, כל התהילים בישיבה כותל ברית, לעשות תשובה. וזה חובה עלינו, חובה עלינו, שבעזרת השם, הקדוש יבטל מעלינו ישראל. כל גזלות קשות ולרעות יהיה ישועות. זה צער גדול לרב, וכבוד מורנו הרב. בוודאי, בוודאי, שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח גדול למורנו רבנו, להחזיק ולהמחיר, ולהנהיג את כל הקהילה הקדושה הזאת. אני פעם ראשונה פה בקהילה הזאת. אשריכם ואשרי חלקכם. איזה זכות גדולה, ענייני ומאחריי. אבל חבל, חבל, אני מהצער שלי על הצדיק הזה שאני הכרתי אותו ואני קצת ואהבתי אותו מאוד, ואני יודע שכמה מצטערים עליו, כל מי שבאים לספר לי על זה, איזה צער, איזה... והלוויה שלו שהייתה גדולה היא תוכיח, והאהבה שכל אחד מדבר עליו, בוודאי זה נשמה קדושה וזה תיקון גדול, ואין זה כי אם בעוונותינו הרבים, ולכן אנחנו מקבלים עלינו לחזור בתשובה שלמה, ללכת בדרכי השם, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות קצת בורנו, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שלא יהיו יותר צרות כאלה בעולם, רואים איזה בעיות, איזה צרות, איזה עולים מסכנים, לא מובן, יש הרבה הרבה מה לדבר, אבל מה נעשה? זה לא פשוט.
לכן כל אחד צריך לעורר בבית שלו משהו קטן, שמתעורר קצת, נלך בדרכי השם, ובעזרת השם ככה, אם אנחנו נעשה כך, אז הרווחנו משהו, שזה לא הולך סתם לחינם, שנעשה תשובה ומעשים טובים, וכשהוא ייתן כוח מעורנו העם, לקהל הקדוש, לאחים היקרים, למשפחות היקרות, ולא יוסיפו אף אחד לדאבה ולא לצער ולא לשום בעיה, וסליחה שחיכיתם עליי, וכן ירצה למורן אמן. ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברה כבותי, וימיר מבותי, ויסמך וקנה, ויקרב משיחי, חי יחוד ויום יחוד ותפייד יחוד בית ישראל, ועגלה ויזמן תארי ואמרו אמן. יהי שמי רבה וברך, ועלם עולמי עלמיה יתברך, ותמר ויתפאר ותרומה ויתנשא, ותדר ויתעלה ויתעלל, שמי קודשה בריחו. ועילה מן כל ביחתה, שירתה, תשפירתה ונחמתה, דן אירן בעלמה, ואמרו אמן, על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל...